טוב, אני חושב שאפשר להתחיל. בוקר טוב לכולם. אני אלי ממיטל, אני שמח לפתוח את המפגש, את יום העיון, תוספים למודל בשילוב AI. אנחנו חשבנו במיטל שנכון לקיים את המפגש הזה בנקודת זמן הזו, בהמשך ל... בעצם לכל מה שאנחנו חווים בשנה האחרונה וחשיפה של כולנו לבינה מלאכותית, ונכון היה גם לבחון את הכלים שבשלב הזה תומכים בכל מערכות הלמידה, בעיקר במקרה שלנו בישראל במודל, ורצינו וביקשנו לקיים את היום עיון הזה. פנינו למספר חברות ובאמת הייתה היענות מרשימה ככה להצטרף ולהביא דברים, גם ותיקים וכאלה שאנחנו מכירים, חברות שאנחנו מכירים מהעבר ושותפות שלנו לאורך כל הדרך, אבל גם חדשות שנכנסו לתחום, וחשבנו שזה נכון לעשות פה איזשהו יום עיון מפגש משותף בנושא הזה. כולנו חווים את השינויים האלו, השינויים הם דרמטיים, הם בכל תחום, מדברים עליהם לא מעט, מדברים על זה מכיוונים שונים, ואני חושב שזה נקודת זמן לראות איך התרומה של המהפכה הזאת למערכות הלמידה, איך אפשר לשלב אותם, לסייע למרצים, לסייע לסטודנטים, לסייע למקבלי החלטות בניהול הלמידה. אנחנו בוחנים את זה במגוון מאוד מאוד רחב של תחומים, במקרה הזה גם במערכות הלמידה, ואנחנו חושבים על נושאים נוספים, וחלק גדול מהטכנולוגיות, טכנולוגיות הלמידה שאנחנו משלבים במיטל, ובעצם מציעים למוסדות, משלבים בצורה זו או אחרת יכולות של AI. ורצינו באמת לראות איך מערכות הלמידה כרגע בשלב הזה, איזה מענה מקבלות ומה יש היום חידושים שאנחנו נתקלים בהם. דקה לפני שאנחנו מתחילים, או דקה שתיים, אני רוצה קצת לספר על פעילות מיטל בהקשר של מודל, ומה אנחנו עושים, מתכננים בתקופה הקרובה, מה אנחנו עושים בדרך כלל, למי שלא מכיר, ואנחנו ננצל את הבמה הזאת. אז אני רוצה רגע לשתף, תני לי רגע את ה... עדי, תני לי את האפשרות לשתף, בבקשה. כן, אז אנחנו פותחים את יום העיון, הוא אחד מסדרה של ימי עיון שאנחנו מקיימים בכלל במיטל, במקרה הזה בהקשרים של מודל. חשוב לציין, אנחנו מאוד מאוד עסוקים בימים האלה בכנס מיטל, מי שמכיר את הכנס, כנס מיטל ה-22, בעצם מתקיים ב-24 לשביעי במרכז רבין, פנים מול פנים. זה הכנס שעוסק בטכנולוגיות למידה. אנחנו נמצאים בעיצומם של הערכות התקצירים, ואני מקווה שבימים הקרובים בו נפרסם תוכנית. אז כולם מוזמנים, יהיו שם מושבים מגוונים, אתם מוזמנים, מי שלא מכיר את הכנס אז מוזמן כמובן להיחשף, אנחנו כבר נשלב את הקישור לאתר בצ'אט, ומי שהגיש ומשתתף ממילא אז אנחנו שמחים ומברכים על זה. אז הכנס ככה בעיצומו של הדברים, יהיו שם גם טכנולוגיות חדשות וגם מחקרים בתחום, וכמובן ש-AI השנה משתלט מכל כיוון, וזה כמובן מביא את החדשנות ואת הכלים ואת המחקרים העדכניים ביותר. סל הטכנולוגיות שלנו, ההקשר של היום עיון הזה הוא חלק, הוא גם כדי להזכיר שיש פה איזה סל טכנולוגיות שמיטל מציעה, אנחנו לא ניכנס לפרטים, אבל הסל הזה הוא זמין לכם, זמין למוסדות, כרגע שנערכים גם לסמסטר ב' שחלק כבר רוב המוסדות כבר התחילו אותו, וגם לקראת שנה הבאה. אתם רואים פה את הכלים, ואתם רואים את הכלים הזמינים לכם, כל אחד, כל כלי כאן יש לתו איזשהו הסכם קונסורציום שלנו, ואתם מוזמנים כמובן להיחשף לסל הזה, ומי שעדיין לא רכש ולא מכיר אותו אז מוזמן לפנות אלינו. ענת פלדמן נמצאת פה איתנו, ועדי, הם יכולות כמובן לסייע בהקשר של סל הטכנולוגיות. אז הם, מי שלא מכיר מוזמן להכיר, גם לזה נשים קישור בצ'אט. קצת על הנושא של מודל, כי כולם פה בעצם במפגש של מודל. אנחנו כמיטל תומכים במערכת מודל לאורך השנים. בהקשר של הסל אנחנו רואים פה את שני התחומים שגובשו סביב הפתרונות למודל. יש פה את החברות שנותנות תמיכה, סיסביין, דבליין, אופנאפ, מידלינק ונטקראפט, חברות שתומכות בצורה זו או אחרת בפעילות של מודל.
מ-UX UI ועד תמיכה מאוד אינטנסיבית, פיתוח, וכל החברות האלה חלקן יציגו היום, ואתם תחשפו, חלקם אני מאמין מכירים אותם, אבל אתם תחשפו גם כאן וגם בכנס מיטל בפעילות של החברות האלו, שפעילות סביב תומכות בנו בכל הנושא של מודל, גם במוסדות וגם בפעילות המשותפת הבין מוסדית. הנושא של הבטחת מערכות הלמידה, הכנסנו בשנה האחרונה גם את התחום הזה, אתם מוזמנים להכיר אותו, בדיקת PT ואפשרויות נוספות, שהמערכות האלה בעיקר בתקופה הזאת המאוד רגישה מבחינת סייבר, אפשר להשתמש בהם, גם הם נמצאות בסל, ועוד מספר מאוד מאוד גדול של כלים שאתם מוזמנים להכיר ולהשתמש, זה נוגע יותר בתחום התשתיתי והתמיכה, אבל יש כלים נוספים שעוסקים בשיפור הוראה, שיפור למידה, אינטראקציה בין לומדים וכו'. הנושא של מודל, אנחנו בעצם במיטל תומכים בו בשלושה תחומים מרכזיים, אני לא אכנס אליהם, אני מעריך שרובכם מכירים את זה, אבל בכל זאת היה פה רישום מאוד מאוד משמעותי למפגש הזה, אז אני רוצה כן לתת איזה overview של מה אנחנו עושים ואיך אנחנו נערכים עכשיו בתקופה הקרובה. אז אנחנו מדברים על ימי עיון, המפגש הזה הוא אחד מהם, בזמנו לפני מספר חודשים עשינו מפגש נוסף סביב עדכון גרסאות, 4.1 זה היה, היום זה כבר 4.4, יצור, ויש לנו רכיבי מודל למידה פעילה ושיפורים במודל ומפגש מפתחי מודל שאנחנו תכף נדבר עליו, ובחלק מהדיון בסוף המפגש אנחנו גם נעשה איזושהי חשיבה משותפת איך לקדם את הנושא של פיתוח המשותף ומה עם הצורכי המוסדות. יש לנו, הייתה איזו יוזמה לפיתוח משותף, עשינו את זה בעבר, אנחנו רוצים להמשיך את היוזמה הזאת ולקדם את זה ביחד, לאפיין ברמה הבין מוסדית ולפתח ביחד, ובעצם לאפשר פה שיפור מערכות ההוראה והלמידה בשיתוף הקהילה. הנושא של תמיכה, אנחנו ככה כולנו מכירים את נדב קבלרצ'יק שמלווה אותנו לאורך שנים, הפעילות שלו במיטל הצטמצמה, הוא כמובן איתנו בנקודות רגישות, נותן ייעוץ ותמיכה, אבל הפעילות האינטנסיבית הצטמצמה, ולכן אנחנו מגייסים פה, כבר גייסנו סיוע נוסף בכל נושא של תמיכה וייעוץ שייתן למוסדות וירכז את הנושא של מודל במיטל, אז גם פה אנחנו נותנים תשומת לב, אני מקווה שכולכם תהנו ותהנו מזה כבר בתקופה הקרובה. ובעצם כל הנושא של מודל אנחנו מנסים להקיף אותו ממגוון מאוד רחב של היבטים ולתת לו מענה בצורה יותר משמעותית, ואם יש רעיונות נוספים שאתם חושבים שצריך לטפל, לתקוף ולשפר בנושא מודל, אז אנחנו נשמח לעשות את זה ברמה הבינלאומית. קצת על היום עיון הזה, אז קודם כל תודה למי שארגן אותו, שזה ענת פלדמן ועדי ואפרת מצוות מידל, עם קבוצה של כל כל החברות שפעילות מאוד לאורך השנה בפעילות של מודל, אז יש לנו את דבליין ויש לנו את אופן אפ ואת את סלייס וסטאדי ווייז וטיפלי, וכל אחת מהם לקראת ההצגה אנחנו נציג אותם בצורה יותר מסודרת, אבל אנחנו מאוד מודים לכם על זה שהסכמתם להצטרף אלינו ולתת את המפגש הזה. אנחנו בסוף המפגש נקיים דיון פתוח בנושא מודל, אנחנו נרצה לחשוב ביחד איך מפתחים את התחום, איזה פיתוחים משותפים אפשר לעשות ביחד, וכל נושא אחר שאתם חושבים שכדאי לדבר עליהם ברמה הבין מוסדית ולנסות ולקדם אותו, בעיקר בתקופה המאוד מאתגרת הזו, אז אנחנו נעשה את זה כמובן ביחד. וכרגע אני רוצה להעביר את הבמה לענת, שתנהל את המפגש הזה, אז תודה לכולם שהגיעו, וענת בבקשה. תודה רבה, תודה. תודה על הפתיחה, אתה יכול להשאיר רגע את השקף? רגע נשאיר אותו ואז פשוט, כן, אז כמו שאלי אמר, יש פה כמה חברות שהן נמצאות כבר בסל הטכנולוגיות שלנו, יש פה כמה חברות חדשות שנכנסות לתוך מודל, וזאת הייתה הזדמנות טובה ככה להציג ולתת במה לכולם, ובעצם ביום הזה אנחנו נציג כל מיני תוספים למודל בשילוב AI שמשפרים את תהליכי ההוראה, קבלת החלטות של הסגל, סביב נושא האנליטיקות ושיפור ההוראה. אז יש לנו חמש חברות, חברה ראשונה זה דבליון, בעצם סלאבה פיטגורסקי, מנכ"ל דבליון, יציג לנו כאן תוספים, שלושה תוספים, שלוש מערכות שמשתלבות במודל. סלאבה.
בוקר טוב, שלום לכולם. כן, בוקר טוב, סלובה, זה ממש שלך. באמת, תודה רבה. אז אני רוצה לפתוח בתודה למארגנים. זה יום עיון מאוד חשוב ונושא מאוד חשוב שלדעתי ישפיע בצורה מאוד משמעותית על תהליכים שאנחנו מכירים במערכות מודל, ומכאן תודה. ו אשמח לאפשרות לשתף. אוקיי. אתה יכול לשתף. אוקיי, תודה. אוקיי, אז בעצם אנחנו הולכים לדבר על תוספי AI שהשתלבו במערכות המודל, אבל לפני שאנחנו נדבר על התוספים, חשוב לי לציין את העמדה הרשמית של חברת מודל לתחום הזה של ה-AI, ובעצם מודל יש להם עמדה רשמית שהם הולכים עם השנים לשלב AI בצורה מבוקרת וחכמה בתוך מערכת המודל כדי להעצים את יכולות המשתמשים, גם מנהלי המערכת וגם בתוך המערכת, והם הולכים לעשות את זה תחת כל מיני הנחיות של כל מיני גופים רציניים כמו OECD והאקט AI האירופי, כדי לעשות את זה בצורה נכונה וכזאת שלא תזיק ללמידה. אז חשוב להכיר שכל מה שאנחנו מדברים עליו בנושא ה-AI הוא נתמך על ידי מערכת מודל, והם מקדמים את הנושא הזה גם מהצד שלהם. זה משהו שחשוב להכיר. אני אתחיל בתוסף הראשון שאני רוצה להציג. זה בעצם תוסף מתוך סדרה של תוספים שאנחנו עובדים עליהם. הסדרה הזאת באה מתוך חשיבה ש ההתפתחות של ה-AI הולכת להשפיע רבות על מערכת המודל והולכת לייעל הרבה תהליכים, ואנחנו בחרנו להתמקד בכמה תהליכים כאלה שאנחנו מתוך הניסיון שלנו ומתוך העבודה שלנו עם המוסדות האקדמיים מכירים שיש שם אתגרים ויש שם צורך לעשות את התהליכים בצורה יותר טובה, ואנחנו ממשיכים לעבוד על הסדרה הזאת, ואנחנו הולכים להציג חלק מהתוספים היום, וחלק מהתוספים נמצאים בעבודה ובפיתוח, ואני מקווה שיצא לנו להציג אותם בהמשך. אז בעצם התוסף הראשון הוא תוסף שמאפשר לייצר דוחות במערכת מודל על ידי הכנסה של טקסט בשפה חופשית. בעצם כל מנהל מערכת שרוצה, שמקבל בקשה לייצר דוח מסוים, נגיד על לומדים בקורס, ציונים בקורס, או דוחות הנהלה כאלה ואחרים שמדברים על השלמה של קורסים, או אולי נושאים יותר רלוונטיים להיום, סטודנטים שהיו במילואים והשלימו או לא השלימו קורסים מסוימים, יכול לגשת למערכת, להיכנס לתוסף, להקליד טקסט בשפה חופשית ובעצם לקבל דוח, ואת הדוח הזה אפשר לייצא בקליק אחד לקובץ XML או CSV, או להעביר אותו ל-Configurable Reports במערכת ולהמשיך להשתמש בו משם. כל הדבר הזה מבלי ידע כלשהו בקוד או ב-SQL, ומפה אני חושב אולי אפילו להציג דוגמה איך הדבר הזה עובד. אז בעצם אנחנו ניכנס לתוסף שנקרא Lion AI Reports, נבחר להקים דוח חדש, אנחנו נוכל להכניס את הטקסט בשפה טבעית גם באנגלית וגם בעברית, אז
נגיד, בעצם אנחנו לוקחים את הבקשה של מנהל המערכת, אנחנו הופכים אותה לשאילתת SQL, ואנחנו מריצים את השאילתה ומקבלים איזשהו תקציר לדוח, ואת הדבר הזה אנחנו יכולים בעצם לייצא ל-XML, ל-SQL, ל-CSV או ל-Configurable Reports ולהמשיך לעבוד איתו. עכשיו, אנחנו משתמשים מאחורי הקלעים בכמה דברים שעוזרים לנו לדייק את הבקשה של מנהל המערכת כדי לקבל תשובה יותר מדויקת. וגם מאחורי הקלעים אנחנו בעצם מסבירים בצורה יותר טובה ל-LLM שאנחנו עובדים איתו את הבקשה, את המבנה של המודל כדי לקבל תוצאה יותר אופטימלית. חשוב לי לציין בהקשר של התוסף הזה ששום מידע מתוך המערכת לא יוצא החוצה, ובעצם כל המידע נשאר בתוך המערכת, מה שיוצא החוצה זה רק השאילתה והיא גם חוזרת. זה התוסף הראשון. אני אולי אמשיך קדימה ואולי נשאיר זמן לשאלות בסוף. נשמע בסדר? כן, אני חושבת נשאיר כאן זמן בסוף. אוקיי, מעולה. תודה. אז אני ממשיך לתוסף הבא. התוסף הבא בעצם, אני רגע אגיד שאנחנו אחרי היום עיון הזה, אנחנו נשתף את המצגת, ובמצגת יש דוגמאות מוקלטות של פעילות בכל אחד מהתוספים שמופיעים במצגת, אז אפשר יהיה גם לראות ולהתרשם אחרי היום עיון למי שירצה. אז התוסף הבא הוא בעצם תוסף שמאפשר ליצור מטלה לבדיקה של מטלה מבוססת קוד, בעצם מטלה שהתשובה אליה היא מענה בצורה של קוד, כאשר בעצם המערכת בצורה עצמאית, המרצה נדרש רק להכניס את הבעיה, את התרגיל, והמערכת לבד יודעת לייצר את הפתרון, לקחת את הפתרונות של הסטודנטים, לבדוק אותם מול הפתרון שהמערכת מצאה אותו כנכון, ואז לפי קריטריונים שאנחנו מגדירים מראש, לתת משוב ללומד, האם הפתרון שלו הוא נכון, או עד כמה הוא נכון בכל קריטריון. עכשיו, אנחנו יכולים לשלוט בקריטריונים, אנחנו יכולים להגדיל או להקטין את החשיבות של כל קריטריון, את המשקל של כל קריטריון, ואנחנו יכולים להשתמש בתוסף הזה הן להערכה מהצוות, זאת אומרת לתת ללומדים להתנסות בתרגיל ולקבל משוב אוטומטי ממערכת AI שבדקה את התרגיל שלהם, או אנחנו יכולים להשתמש בזה ממש בפעילות בתוך קורס, בתרגיל הגשת בית, או אפילו מבחן, כאשר אנחנו יכולים לתת למערכת לקבוע את הציון הסופי של הלומד, או שאנחנו יכולים לתת למערכת את האפשרות להציג למרצה או למתרגל את התשובות, והמרצה או המתרגל יבחרו מה הציון הסופי שהסטודנט יקבל. אז אני אראה איזושהי דוגמה, דוגמה לתרגיל בעצם שהכנסנו בתוך התוסף הזה, אז זה היה התרגיל, ואנחנו יכולים לראות כאן את המענה, שהמערכת חושבת שהוא המענה הנכון, ואנחנו יכולים לראות כאן
איזה שהן הגשות של לומדים. אז אנחנו יכולים להיכנס ובעצם להתרשם שהקוד של הסטודנט הוא כזה, הקוד שהמערכת חושבת שהוא התשובה הנכונה הוא כזה, וכאן יש את הדיף ביניהם. בעצם המערכת יודעת להגיד מה הפער בין הקוד הנכון לקוד של הסטודנט, וכאן אנחנו יכולים לראות את הציון שה-AI הציע, את הציון שהמרצה בחר, ואת החלוקה לקריטריונים והציון בכל קריטריון. כשאנחנו מדברים על קריטריונים במטלות קוד, אז אנחנו נדבר על מבנה קוד, על הנכונות, על לכסות את כל האפשרויות וכן הלאה. אז זה התוסף השני, כאמור. נאוה, סליחה, לגבי הקריטריונים, זה קריטריונים שמוגדרים מראש במערכת, או קריטריונים שהמרצה גם יכול להגדיר? אז כרגע, שאלה מצוינת, כרגע אלו קריטריונים שמוגדרים מראש במערכת, אבל אנחנו כן עובדים כבר על הגרסה הבאה, שבה ניתן יהיה להוסיף דינמית קריטריונים, אוקיי? אוקיי, תודה. זאת אומרת, זה כבר יהיה נגיש בזמן הקרוב, אוקיי? אז זה התוסף השני שככה רציתי שנדבר עליו ושנכיר. אני עובר די מהר בין התוספים, כי אני מאמין שיש הרבה שאלות, אז אני אשאיר הרבה זמן בסוף כדי שנוכל לדבר על הדברים, ואז נוכל לחזור לתוסף הרלוונטי ולדבר עליו. אז אני ממשיך הלאה. התוסף הבא בעצם הוא תוסף שמאפשר ליצור מבחנים מחומר קיים בקורס, כאשר חשוב לי לציין שזה תחום מאוד רחב, ואחרי חשיבה שעשינו, אז הבנו שאנחנו צריכים לבחור איזושהי נישה בתוך התחום הזה, ולנסות לטפל בצורה טובה ולתת מענה איכותי בתוך הנישה הזאת. אז בחרנו להתמקד בתחום של מתמטיקה, זאת אומרת לקחת כתיבה מתמטית, כתיבה בלטח, ולהכניס בעצם התייחסות ללטח בתוך היצירה של התרגילים, ובעצם ליצור תרגילים שהם כוללים כתיב לטח, ובעצם שהם יוכלו להיות מוצגים במערכת בצורה קריאה ונכונה, ושאפשר יהיה להפיק את המירב מהם, גם מבחינת המרצה וגם מבחינת הלומד. כי לפעמים בתחום הזה של המתמטיקה יש אתגרים בהצגה של פונקציות מתקדמות וכל מיני נושאים כאלה. אז בעצם התוסף מאפשר לקחת חומר קיים ולבנות מבחן, כאשר אנחנו מתייחסים לרמה של החומר ולתחום שהחומר מדבר עליו. אז בעצם התרגילים שהמערכת תיצור הם ממש מתייחסים לחומר הנלמד ומתייחסים לרמה שהחומר מועבר בה, ואז בעצם המורה או המתרגל יכולים לקבל תרגילים, כל פעם תרגילים חדשים, שונים מהתרגילים הקודמים, אבל הם יכולים לדעת שזה בדיוק על החומר שהם העבירו וברמה שהם לימדו בה. אז אני אציג איך הדבר הזה נראה. אז בעצם יצירת הקוויז בשלב הזה מתבצעת בצורה כזאת שאנחנו בוחרים את הנושא שבו אנחנו רוצים לפעול, נותנים שם, מכניסים את החומר של הקורס כרגע פה, אבל אנחנו עובדים על זה שחומר הקורס, אנחנו פשוט נשלוף אותו מאתר הקורס, ובוחרים איזה שאלות אנחנו רוצים לייצר. כרגע אנחנו עובדים עם שלושה סוגי שאלות, רב בחירה, תשובה פתוחה ומולטי צ'וייס,
ובעצם אחרי שאנחנו מריצים את את הבקשה הזאת, לדוגמה אנחנו רוצים על תחום של פולינומים, אז בעצם זה החומר של קורס, ואנחנו נקבל קוויז שנראה בצורה כזאת, עם כתיבה מתמטית יפה, נכונה, נגישה ונוחה לביצוע המבחן על ידי התלמידים. אז זה התוסף השלישי, ויש גם תוסף בונוס, אני רואה שאני די עומד בזמנים, אז חשוב לי להציג עוד תוסף אחד, ובסוף לכרוך את כל התוספים יחד. אז בעצם התוסף הבא הוא Lion AI Analytics, בעצם זה תוסף שמאפשר לייצר מופע גרפי מתוך איזשהו דוח שיש לנו במערכת או מתוך קובץ CSV. אז בעצם התוסף יקבל את המטה דאטה של הטבלה, ולפי המטה דאטה הוא יציע את המופע הגרפי המתאים כדי לבנות את הגרף ואת התובנות הכי מתאימות לאותו סוג התוכן. אנחנו במקביל נבדוק עוד פרמטרים שקשורים למטה דאטה. אנחנו שוב, גם בתוסף הזה לא מוציאים שום חומר מתוך המערכת החוצה. אנחנו רק עובדים עם המטה דאטה של החומר, ובעצם אנחנו נייצר את הדבר הזה בצורה כזאת. אנחנו ננחה את התוסף לאיזה דוח או מאיפה לקחת את הנתונים, ואנחנו נקבל בחזרה מהתוסף הצעות לגרפים שיוכלו להציג את המידע שבתוך הדוח בצורה גרפית, שיהיה אפשר לקבל החלטות שהן מבוססות על דאטה והן מאוד נגישות לנו. בהמשך מהתוסף הזה אנחנו נוכל לבנות דשבורד, ככה שאנחנו נוכל לבחור את כמות הגרפים שאנחנו נרצה להציג מתוך דוחות במערכת, ובעצם יתאפשר לנו לבנות דשבורדים לכל מיני בעלי עניין במערכת, החל ממרצים בקורסים ועד לדוחות הנהלה, לנשיא המכללה או נשיא האוניברסיטה, שיוכלו לקבל מידע כל אחד לפי הפילוח ולפי הדוחות שנבנו לטובת העיסוק שלו. זה לגבי התוסף הזה, וקצת לכרוך ביחד, אז לפני זה, התוספים CodeScore ו-Line AI Reports מוכנים לשימוש, התוספים Line AI Analytics ו-CodeTeacher נמצאים בפיילוטים מתקדמים, ואנחנו בעצם נמצאים במקומות שאנחנו בהרצות של התוספים האלה, והם עוד מעט יהפכו למוכנים להפצה ושימוש. חלק מהתוספים עוברים תהליך של העלאה למרקט, בעצם Lion AI Reports הוא בתהליך מתקדם של העלאה לתיקיית התוספים הרשמית של מודל, וככה לסיום לכרוך את השימוש בתוספים, אז בעצם יש לנו כאן אפשרות לתת למרצה ליצור בצורה אוטומטית שאלות למטלת אמצע, בין אם זה שאלה שהתשובה אליה היא קוד, או בין אם זה שאלה מתמטית. אנחנו יכולים לאחר מכן להציע לו דוחות שבעצם יעזרו לו להבין מי מהסטודנטים הגיש או לא הגיש את המטלות, איזה תשובות היו בעייתיות או לא היו בעייתיות, איזה שאלות רוב הסטודנטים הצליחו בהם או לא הצליחו בהם. זה יכול לעזור לנו להבין מה ה-AI יצר בצורה טובה או לא בצורה טובה, ולאחר מכן אנחנו נוכל לראות גרף, בעצם גרף שיציג לנו בצורה ויזואלית את התפלגות המענה על שאלות שונות,
או את ממוצע העונים בקורס כזה או אחר. אז זה ככה בגדול איך שאנחנו רואים שאפשר לכרוך את השימוש בתוספים ולהעצים את יכולות משתמשי המערכת על ידי שימוש ב-AI. ולסיום רציתי ככה להיעזר בחוכמת הקהילה ולהעלות שאלות כמו איזה תהליכים במערכת אתם חושבים שה-AI יכול לשפר בצורה משמעותית. אז מפה אני אשמח לשמוע או תשובות לשאלות האלה, או שאלות שיש לכם על תוספים ש... תודה סלבה. אני חושבת שאת השאלות של חוכמת הקהילה אנחנו נשאיר אולי לסוף לדיון, אבל כן, זה זמן באמת לשאלות, היו כמה שאלות בצ'אט. אז יעל לין שואלת לגבי תוסף הדוחות, האם זה ברמת המערכת או ברמת הקורס? אז שאלה מצוינת. אז בעצם תוסף הדוחות פונה לדאטאבייס של מודל, והוא ברמת מערכת. כל דוח שאנחנו נוכל להפיק בעזרת שאילתה דרך Configurable Reports, אנחנו נוכל להפיק אותו גם דרך התוסף הזה. אוקיי, יעל, בסדר? אפשר קצת להרחיב את השאלה הקודמת, האם אני יכולה להפיק דוח לפי רכיב מסוים בשם אחיד לכל קורס, ואז לייצא לגביו את הדוח ולרכז את הנתונים? מה הכוונה רכיב מסוים, לדוגמה מטלה? נניח שאלון מותנה. בשם אחיד לכל קורס, שהוא מוטמע בכל קורס בשם, באותו כן, שם. כן. התשובה היא כן, אנחנו יכולים להנחות את התוסף, אם יש משהו שהוא חוזר על עצמו והוא נמצא, מופיע בשם אחיד, אז אנחנו יכולים להנחות אותו והוא יכול להפיק את המידע לגביו. כמו כן, אנחנו גם יכולים להנחות את התוסף במידה ונוצרה טבלה חדשה במסד הנתונים, אנחנו יכולים להנחות את התוסף והוא ידע להתייחס גם לטבלה החדשה שהיא לא אחת מ-400 הטבלות שקיימות באופן דפולטיבי במודל. אוקיי, אסתר גבי שואלת לגבי האם ניתן להעלות קובץ, למשל אקסל, בדוח הדוחות, בתוסף הדוחות. בתוסף של האנליטיקות בעצם, האם אפשר כאן במקום ללכת ולהצביע ל-Configurable Reports, להעלות קובץ ולקבל ממנו תובנות? התשובה היא כן, עם השאלה על התוסף הזה. השאלה הייתה על התוסף דוחות בהתחלה, אבל אם זה לוקח ממודל, אז... אז כן, התוסף דוחות הזה, אז בעצם... כל מה שאנחנו צריכים לכתוב זה רק את ההנחיה ל-AI בתיבה הזאת, ופה אנחנו נקבל את השאילתה, ובעצם אנחנו נעבוד עם השאילתה הזאת. אנחנו יכולים לערוך מכאן את השאילתה הזאת, אם אנחנו רואים שהוא הולך לטבלה לא נכונה או לשדה לא נכון, אז אנחנו יכולים לערוך כאן את השאילתה ולבצע עדכונים. אוקיי. לגבי תוסף בוחן, אז גם פה יש שאלה, אם אפשר להסתיר את החומר הכתוב מהתלמיד בכניסה לבוחן, ורק להציג את השאלות? התשובה היא כן, אפשר. כן. אוקיי. בהקשר של בוחן, אם אפשר רק כבר להוסיף שאלה, אולי התייחסת לזה, אבל אפשר להעלות חומר שלי, קובץ כזה או אחר, ועליו לבקש ליצור בוחן? כן, כן, לגמרי, לגמרי, לגמרי. כרגע התוסף עובד בצורה כזאת שאנחנו בעצם, מכניסים כאן את החומר, ואנחנו נשאיר את האפשרות הזאת קיימת. כרגע מכניסים כאן את החומר שממנו אנחנו רוצים לבנות את הקוויז.
אז אנחנו עובדים על גם אפשרות, בצורת קובץ או רק בצורת טקסט? אז כרגע זה בצורת טקסט, אפשר להוסיף את האפשרות לקובץ, זה משהו שהוא לא מסובך מדי. במידה ויש צורך כזה, אז זה לא בעיה. כן, ובהקשר לזה עוד יש כאן שאלה, קודם כל האם אפשר להציג גם בעברית שאלות? כן, התשובה היא כן. אוקיי, ואיך ניתן להבטיח שיש שאלות ותשובות נכונות ומדויקות? אז כמו שאנחנו מכירים את ה-AI למיניהם, אנחנו נמצאים בשלב כזה שאנחנו צריכים לבדוק ולבקר את התוצאות של ה-AI. אז בעצם ה-AI יודע לייצר לנו בוחן מלא, אבל אנחנו כן צריכים לעשות מעבר ולבדוק שבאמת הדברים נכונים. ואולי במטלות של הקוד, במידה וזו הערכה מהצוות, אז אם אני הייתי מרצה, אני הייתי פשוט מפיץ את המטלות בצורה פתוחה ללא בקרה, והייתי נותן לסטודנטים לנסות ולמצוא האם ה-AI טעה או לא. אני חושב שזה תרגיל מחשבתי מאוד יפה עבור סטודנט לנסות להוכיח האם ה-AI טעה או לא. אני חושב שזה מצריך חשיבה מסדר גבוה, ואני חושב שזה אתגר שהרבה סטודנטים התמודדו איתו כשהם יצאו לעבודות ואחרי התואר. נכון, טוב, תודה רבה. אם יהיו עוד שאלות, אז סלבה תוכל אולי לענות בצ'אט, וכמובן אנחנו גם יש נשאר. יש לי שאלה, בבקשה, ממש קטנה, לגבי התוסף של בדיקת מטלות, אולי התייחסת לזה ופשוט לא עקבתי. מעבר לבדיקת מטלות, האם אני יכול לבקש ממנו להציע לי רעיונות למטלות בהתאם לחומרים שאני מעלה לו? כרגע אין את היכולת הזאת, לא משהו שפותח, אם כי זה יכולת שהיא אפשרית. באופן טכנולוגי הדבר אפשרי, זה, במידה והדבר נדרש, אפשר להוסיף אותו לתהליך. בהקשר הזה, על איזה בסיס של מודל שפה זה עובד? זאת אומרת, כל המידע שאנחנו אוקיי. זו שאלה מצוינת. אז בעצם אנחנו עושים כל הזמן מחקר של מודלי השפה הקיימים היום, ChatGPT 4, קלוד וכן הלאה, ואנחנו בודקים איזה מודל שפה הכי טוב בתחום שאנחנו רוצים לשאול אותו את השאלה הספציפית. והתוספים בנויים בצורה כזאת שאנחנו יכולים להחליף. זאת אומרת, היום נגיד מצאנו ש קלוד ייתן את המענה הכי טוב בנושא של שאלות במתמטיקה, ומחר אנחנו ראינו ש-Chat GPT 5 עשה קפיצת מדרגה משמעותית, אז מאחורי הקלעים אנחנו נעשה את החילוף, וזה בעצם יהיה שקוף למשתמש, פשוט התוצאות שיתקבלו יהיו יותר טובות, יותר אמינות. אוקיי, תודה. טוב, תודה רבה. אז תודה. תודה לכולם. כן. אוקיי. טוב, אנחנו נעבור ל-Open Up. בעצם ידידיה קליין, CTO של Open Up, יראה לנו שימוש ב-AI במקום מפתחים לפיתוח תוספים במודל. ידידיה. שלום. היי, כן, מצאתי אותך, אוקיי. אתה יכול לשתף? כן. טוב, אז בגדול אני בוחן משהו קצת ככה, קצת עתידני אני חושב, ואני פשוט רוצה לשתף אתכם קצת בניסיונות שעשיתי, אבל לפני כן אני קצת אציג מה אנחנו כן עושים ב-AI, אם יש לנו, מה כבר ציבורי, מה אפשר לגעת, ככה בזריזות, ואז נצלול לנושא המרכזי. אז שתי מילים על OpenApp שנותנת פתרונות תמיכה במערכות מודל, גם העברות לענן, עובדים כל סוגי הענן, גם פתרונות של וידאו, גם עובדים לנושא של AI באזור הוידאו, סיפורים אוטומטיים, יצירת שאלות מתוך וידאו ודברים כאלה. יש לנו כבר במודל אורג, וגם הצגתי את זה בכנסים של מודל,
רכיבים של, ש, שמשמשים, שמשתמשים ב-AI, גם מחולל שאלות, קצת נראה שיש אחרים שגם עושים מחוללי שאלות, זה כבר זמין בעצם להורדה ממודל לכולם, אפשר לראות גם את כמויות ההורדות שהן מקובלות, וגם, וגם מחולל תמונות, שאפשר בעצם להכניס תמונות ישירות לקורסים, אז סתם אני ממליץ ואומר לכולם, תכניסו רכיבים למודל אורג, זה תמיד מלבב לראות כמה מאות של אתרים בעולם משתמשים בתוספים שלכם, זה המחולל שאלות שלי, שכבר, לא יודע, 350 אתרים בעולם, המחולל תמונות, גם 250 אתרים בעולם, זה באמת, רואים את האקספוננט של הגרפים, זה תמיד משמח לראות. כשבעצם מאפשרים גם יצירה של שאלות מול API של OpenAI וגם יצירה של תמונות שבעצם מול דלי בגרסה האחרונה שהם מתארים לו איזה תמונה רוצים וזה נכנס ישירות לתוך הקורס בלי לעשות copy ו-paste ושימוש במערכות חיצוניות. אבל הנושא המרכזי שרציתי לדבר עליו זה נושא שאני חושב שצריך להטריד כל חברת תוכנה ויש לזה גם משמעות למשתמשים, ובעצם האם אנחנו נדרשים בכלל, האם הימים שלנו כמפתחים שקובעים קוד הם ספורים, ועוד מעט כבר לא יצטרכו את זה, האם בעצם צריכים להחליף את המיומנויות, במקום לכתוב קוד, רק לנהל את מי שכותב את הקוד, ואני קצת אראה לכם פשוט דוגמאות שעשיתי עם כמה כלי AI, במקרה הזה השתמשתי גם בג'ימיני של גוגל, וגם בקופיילוט שבעצם בית מייקרוסופט, ונצלול רגע לדוגמאות, כי אני חושב שאם מכוונים נכון את כלי ה-AI, אפשר לגרום לו לכתוב קוד עבורי. והמטרה שלי בעצם זה לבקש מ-AI לכתוב עבורי תוסף של מודל, אבל אני קצת מכוון אותו כדי להגיע לתוצאות, בסדר? אז דבר ראשון אני אומר בסוגריים, תמיד, תמיד כדאי לדבר עם AI באנגלית. זה לא שהוא לא עובד בעברית, אבל לעולם האנגלית יותר מתקדמת, יותר בדוקה, ואם רוצים לקבל, בטח שתוצאות של early adopters, של תהליכים מתקדמים שאנחנו פחות מכירים, עדיף להתחיל באנגלית. בטוח שזה גם יעבוד לא רע בעברית, אולי בעוד חצי שנה, אולי בעוד חודשיים, אבל באנגלית תקבלו תמיד. ובעצם באתי לג'ימיני במקרה הזה של גוגל, ואמרתי לו, אני רוצה שתכתוב לי תוסף לוקל, תוסף לוקל זה סוג תוסף של מודל, שחוסם גישה לדפי האדמין של מודל, רק לכתובות IP מסוימות, נניח שאנשי הבטחה שאמרו, אנחנו רוצים שלאדמין של מודל יגיעו רק כתובות IP מסוימות שמנוהלות באיזושהי רשימה, בשביל יותר הבטחה, בכוונה בחרתי משהו יחסית פשוט, לא מסובך מדי, זה. וגם כיוונתי אותו ואמרתי לו איזה קבצים אני רוצה שהוא ייצר לי, כי בסוף אמירות כלליות מייצרות דברים מוזרים, ואמירות יותר פרטניות, יותר מפוקסות, מייצרות הוצאות טובות יותר. ואמרתי לו, אני צריך ליצור לי קובץ ורז'ן, בסוף תוסף של מודל, צריך ורז'ן, צריך סטינגס, וצריך ליב, זה המינימום שתוסף מהסוג הזה צריך. ואמרתי לו, זה הקבצים שאני רוצה שתייצר לי. היי מוחמד. קודם כל, המרשים, והפחות מפתיע, זה שבאמת הוא עושה את זה, הוא נותן קוד שהוא בגדול הולך בכיוון הנכון, אז אתם יכולים לראות, מי שקצת מכיר פיתוח של מודל, הוא נותן שם לתוסף, זה תוסף הוורז'ן, נגיד הוא קרא לו admin IP restrict, שם הגיוני בהחלט, הוא נותן לו גרסה שהיא הגרסה שהיא התאריך של היום שעשיתי את זה, אתם יכולים לראות שעשיתי את זה לפני יומיים, פה הוא עושה איזה טעות די מטופשת שתכף נתקן אותה, שהוא אומר שזה דורש גרסת מודל שיצא לפני יומיים, שאין כזה דבר, אז זה לא יכול לעבוד על שום מודל, אבל בסדר, זו טעות קטנה ואפשר לסלוח עליה. הוא מייצר לנו הגדרות סטינג עקומות לגמרי במודל, תכף אני אדגים לכם את זה, אבל זה לא מה שצריך להיות. והוא מייצר את הלין, שזה בעצם הליבה של התוסף, שקוראת את ההגדרות וגם לא עושה את זה נכון, וגם חוסמת את הגישה. לכל המערכת, וזה בעצם לקחתי עכשיו, שלב ראשון, לקחתי את כל הקבצים שלו, שמתי אותם במודל נקי, בתוך תיקייה, את שלושת הטפסים, עכשיו תראו, זה קצת, צריך להבין איך מפתחים, אבל זה לא בעיה גדולה בעצם, זאת אומרת, צריך ליצור תיקייה, תחת תיקיית לוקל במודל, בשם admin IP restrict, לזרוק שם את שלושת הקבצים ולראות מה קורה. ובאמת אחרי התיקון של הוורז'ן שאמרתי לכם, של הוורז'ן של מודל, מקבלים שגיאה כזאת, exception, call to member function, add whoop, משהו שם לא נכון.
בסדר? אז הלכתי לג'ימיני, אמרתי לו, ג'ימיני יקר, אני מקבל את השגיאה הזאת, מה לעשות? אז הוא אומר לי, you are absolutely right, אתם מכירים, כל מי שהתכתב פעם עם אופן, עם AI למיניהם, לא שומעים זה צ'אט ג'י-פי-טי או ג'ימיני, תמיד עם הנימוס הקלאסי שלו, you are absolutely right, אתה צודק, זה לא נכון, והוא נותן לי גרסה חדשה, ואומר לי, תתקן את הדבר הזה, טוב, זה פשוט לא עובד. פשוט לא עובד וזה לא נכון. אז אני יכול להגיד, מסקנה, מסקנת ביניים, ג'ימיני, התוצאות שלו לא מספיקות. בסדר? אם הולכים להבין, תכתוב ביקורת, הוא מתיימר לעשות את זה. זאת אומרת, כבר עובדים על זה, זה גם יקרה, אבל זה עדיין לא מספיק. אז הלכתי, מחקתי את השורות, הצלחתי להתקין אותו, תיקנתי את הוורז'ן המינימלי, מה שדיברתי איתכם, זה לא עובד. כמו שאני מסכם פה, הוא הרבה ביטחון עצמי, אומר לך, הנה הקבצים, אבל התוצאה קצת חלשה. זה ניתוח של ג'ימיני. זאת אומרת, פעם לא ניתחתי הכל, לא ניתחתי את קלוד, לא ניתחתי את ChatGPT-4, תכף נראה בסיפור על מה הסיפור. הלכתי עם אותו דבר, אותו דבר לגיטהאב קופיילוט. גיטהאב קופיילוט זה כלי AI שמיועד למפתחים, והוא משתלב אוטומטית בתוך VS Code, זה דורש תשלום לא גדול לכל מפתח, זה גם גרסת אנטרפרייז וכולי, לא ניכנס לזה, פרצו. ובאתי אליו עם אותה בקשה, ממש ממש אותה בקשה, אותו טקסט, ואמרתי לו, תן לי בבקשה את הדבר הזה, והנה התוצאה, אז תראו כבר איך שזה לא רע, דברים מוזרים קצת, אבל מצד שני, הוא נתן לי קובץ ורז'ן הרבה יותר פועל, הוא קרא לתוסף IP restriction, זה מעניין הבחירת שמות, שהיא שנייה מוצלחת וטובה והגיונית, הוא נתן לו גרסה, במקום הגרסה של היום, שכמו שבג'ימינים ראיתם היה 2024, פה הוא נתן סתם, תאריך הקראי, כן, זה בא כנראה מאיזה רפוזיטורי כלשהו בגיטהאב, אבל הפלאגין ריקווייר, זאת אומרת, הגרסה המינימלית של מודל היא כן תקינה, ולכן הפלאגין הזה עובר התקנה הרבה יותר בקלות שלא נתקע בהתקנה. הליב שלו, הליב שלו זה בעצם מה שחוסם את המעבר, הוא לא מדויק, אפשר לראות פה לדוגמה, מי שקצת מבין בקוד, שהוא מצפה לראות את הקונפיגורציה ברמה של איזה משתנה גלובלי של CFG, מה שלא נכון, תכף אני אסביר איך תיקנתי את זה, והוא נתן setting תקין, setting ממש באמת תקין לגמרי, שעובד להפעיל מג'ימיני, שבאמת מאפשר להגדיר בסטינג את הכתובות IP שהן חסומות, והוא שומר אותן בצורה נכונה בסיס הנתונים. תתעלמו מכל הדומים פה שנובעים מכתיבה לא תקנית של קוד במודל, שגם על זה אפשר לדבר בנפרד, איך... איך מבדים שהקוד עובר סניטי של כתיבת תקנית למודל, זה לא קוד שלא עובד, זה קוד שלא נמצא בכללי הכתיבה התקנית למודל. ואמרתי לו גם שיכתוב לי מחרוזות, מחרוזות זה בעצם מה שמביא לנו את הטקסטים בתוך מודל, כן, בפיתוח, אז תראו שהוא... כנראה לא אוהב את האשכנזים, הוא נתן בי דיפולט מחרוזות באנגלית ובספרדית. לא יודע למה הוא בחר דווקא את הספרדית בתור שפה נוספת, אנגלית זה באמת מינימום, זה חייבים, אבל ספרדית דווקא, לא יודע למה, אבל כנראה שהוא אוהב את הספרדית. ספרד עם העצמת מודל לא קטנה, אז כנראה סיבה. ואז באמת עשיתי התקנה, ההתקנה הייתה חלקה ויפה, אני חושב לי קטן הספיר, אבל בסוף ההתקנה, חטפתי את הדבר הזה, the page is not working, too many redirects. ואז באמת זה בעיה, כי זה דורש קצת עידוד. אז בעצם יש settings תקים למערכת, ואי אפשר להגיע אליה. כי המערכת היא חוסמת את כל המערכת, רק להבין. זאת אומרת, מה שבעצם קרה בתוסף הזה, שהוא נכתב כמעט נכון על ידי GitHub Copilot, זה שכל המערכת הוגדרה כלא זמינה למי שלא נמצא בכתובות ה-IP המורשות, ולכן כולם קיבלו רדירקט כל הזמן לדף, שקיבל אותם רדירקט לדף, ובעצם קיבלנו רדירקט אינסופי. תמיד קיבלנו רדירקט לכתובות ה-IP, רדירקט שאין לנו גישה, אבל לא יכולים לראות את השגיאה, כי גם היא קיבלה רדירקט, וכך קיבלנו רדירקט אינסופי. אז כדי לגרום לו לעבוד, הוספתי את השורה הזאת שאתם רואים פה, בקונפיג של מודל, שזה אומר, מכיוון שבקוד הוא הלך למשתנה לא נכון, הגדרתי לו את המשתנה הזה, ואמרתי לו, תרשה לכתובות
כתובות ה-IP האלה לגשת, שזה בעצם כולל גם אותי, ואז עם השורה הזאת שהוספתי, שהיא באמת שורה אחת, שדורשת קצת הבנה, הרכיב לא מקריס את המערכת. אבל אם אני בא מכתובות ה-IP לא נכונות, יש רדירקטים אינסופיים, כי הוא בעצם חוסם את כל המערכת, ולא רק את האדמין, והוא גם לא קורא את ההגדרות שלו, אלא לוקח את ההגדרות מתוך משתנה גלובלי. ולכן עשיתי בו שני תיקונים קטנים. אני קצת צולל לקוד, מי שמבין קוד סבבה, מי שלא מבין, להסביר בקצרה. שני התיקונים הקטנים זה ככה. אחד, במקום שיקרא את הנתונים מי יכול לגשת מתוך איזה משתנה גלובלי, שיקרא אותם מתוך הגדרות המערכת, עכשיו שתבינו, התיקון הראשון, זה משהו קצת משעשע, אני מקליט בתוך VS Code, ו-VS Code ממליץ לי על קוד. כי VS Code, התוסף קו-פיילוט של VS Code, יודע תוך כדי הקלדה להמליץ על קוד, והשורה הראשונה, זאת אומרת, השורה השנייה שאתם רואים פה בשקף, היא בעצם שורה ש-VS Code המליץ לי, אני לא הייתי צריך אפילו להיזכר מה הסינטקס של Get Config, VS Code המליץ לי ולקחת את ההגדרות הנכונות, כי הוא קורא את הקוד שלי, זאת אומרת, VS Code עצמו תיקן את עצמו, זה השורה הראשונה, בעצם לקרוא את ההגדרות, לא ממשתנה גלובלי, אלא מתוך ההגדרות של הרכיב, והשורה השנייה אומרת, במקום לחסום את כל המערכת, תחסום רק במקרה שהפייג' לייאוט הוא אדמין, זאת אומרת, רק במקרה שהדף הוא דף אדמיניסטרטיבי של המערכת, רק אז תחסום. ואז באמת זה פועל. זאת אומרת, שני תיקונים מאוד קטנים, אחד, תקרא את ההגדרות במקום הנכון, קו-פיילוט ימליץ איך לעשות את זה, אפילו תוך כדי הקלדה, שניים, אל תחסום את כל המערכת, אלא תחסום רק דפי אדמין, וזה פועל, זה ממש פועל. עכשיו, מה שמעניין בכתיבה הזאת זה בעצם לאן אנחנו הולכים, בסדר? כי נכון להיום, וגם מה שהציגו לפניי, וגם מה שיציגו אחריי, זה כל מיני תוספים למודל שמשתמשים ב-AI, כל מיני תוספים למודל שעושים כל מיני דברים. לקחתי דוגמה באמת פשוטה, של סך הכל חסימת דפי אדמין לכתובות IP מסוימות, ואמרתי לו, בוא תכתוב לי. וראיתי שכלי AI, ולא בדקתי את כל המודלים, לא בדקתי את ChatGPT-4 או ממשיכיו, לא בדקתי את קלוד, לא בדקתי הרבה דברים, ויכול להיות שיהיו תוצאות מעניינות במקומות אחרים. בדקתי את ג'ימילי ואת קו-פיילוט, סתם בחרתי בצורה די אקראית שני דברים, והתוצאות הן די מרשימות. זה אומר שאנחנו צריכים, בוודאי עולם התוכנה, אבל גם עולם המשתמשים, קצת לשנות את אופן המחשבה שלנו, איך אנחנו רוצים שהדברים יהיו, איך אנחנו רוצים לקדם את הדברים. יהיה לנו, אנחנו נראה, אני חושב, בחודשים ובשנים הקרובות, הרבה יותר קוד, הרבה יותר תוספים למודל שיכתבו על ידי AI. הנה, יש לי פה תוסף שאני יכול באמת במאמץ של כמה שעות לסגור אותו, לעטוף אותו ולתת אותו לציבור. הנה תוסף, נכתב על ידי AI. ואז האתגרים הם אחרים לגמרי. זה לא האתגר של לכתוב את הקוד, זה אתגרים קודם כל של הבטחה. האם הקוד שה-AI כתב לי הוא קוד מאובטח? האם יש לו בעיות? האם הוא תקין? לבדוק אותו, אולי לתקן אותו, אולי חלק מהתיקונים גם ה-AI יעזור לי. לכתוב טסטים נכונים לקוד, גם ה-AI יכול לעזור בכתיבת הטסטים, אבל לכתוב את הטסטים כדי לראות שבאמת הקוד והמערכת עובדת בצורה נכונה, ואולי גם לכתוב אפיון יותר מדויק. אני לא יודע מי מכם עשה את התהליך של אפיון, פיתוח, בדיקות, הטמעה. בסוף, אם האפיון הוא מדויק, אז הפיתוח יותר טוב, הבדיקות יותר טובות והכל יותר טוב, אבל כל עוד יש לי בן אדם בצד השני, אז אם יש לי אפיון שלא ירדתי בכל הפרטים, יש משהו שהוא הגיוני ולוגי, אז זה יכול לעבור, כי המתכנת מבין וחושב ושואל את השאלות הנכונות. פה אין לנו מתכנת, יש לנו פה מכונה, די מטומטמת, יעילה, אבל היא עושה מה שאומרים לה. אז צריכים לכתוב אפיון מאוד מאוד מדויק. ומה שאני מצפה שיהיה, ואני מעריך שזה עניין של ממש כמה חודשים ואולי שנים ספורות, זה ברמה שאנחנו ניתן מסמך אפיון שכולל UI, שכולל צורות התנהגות, שכולל את כל הדבר הזה, ובסוף מקבל זיפ של תוסף למודל שאפשר להכיר אותו והוא כבר עובד. משהו בסגנון הזה. אנחנו עדיין לא שם. קצת פה הייתי צריך לכוון, הייתי צריך לדייק, הייתי צריך להפעיל, הייתי צריך לתקן. אבל אנחנו רואים שאנחנו ממש ממש כמעט פה. וזה צריך לגרום לנו גם כמפתחים וגם כמשתמשים, קצת לשנות את אופן המחשבה שלנו, קצת לראות איך אנחנו עושים שימוש יותר מיטבי בכלים האלה, כדי שנוכל לעבוד בצורה נכונה ומתאימה. עד כאן ההרצאה שלי,
אני אשמח לשאלות, הערות, מה שאתם רוצים. ידידיה, שאלה קטנה לגבי הג'מיני, כשבדקת את זה בג'מיני, באיזה גרסה של ג'מיני בדקת? לקחתי את הגרסה שזמינה בווב. אז זהו, גרסת חינם אני מניח. כן, כן, הגרסה חינמית. עכשיו אני יודע שאפשר לקבל תוצאות יותר טובות יותר. אני מראה לכם. זה חשוב לזה. יש הבדלים משמעותיים ביותר. בין הגרסאות בתשלום לגרסאות בחינם. גרסת קופיילוט שהצגת, שבדקת בה, הייתה גרסה בתשלום. אתה צודק. אתה צודק. חשוב לומר את זה כי זה הבדלים שהם משמעותיים והתוצאות הן בהתאם. נכון, נכון. בעיקר הצגתי קונספט ולאן אנחנו הולכים, ולכן לא כל כך משמעותי, אבל כולם מתיימרים, גם ג'ימיני בחינם מתיימר לעשות את זה. והוא יעשה את זה יותר ויותר טוב, בוודאות. אבל כן. עוד שאלות? מאוד מעניין עתידני, אבל בהחלט מחר בבוקר. אוקיי, אז נתקשר לדיון שנעשה אחר כך גם. תודה רבה. טוב, תודה רבה. אז נעבור ל-Slice Knowledge. שחר תביב יציג לנו אפשרויות ליצירת והמרה של תוכן ללמידה עצמאית. חברה חדשה יחסית, ו... גם עדיין לא נמצאים בסל הטכנולוגיות, אבל בהחלט... אוקיי, אז שלום לכולם, נעים מאוד. שמי שחר טביב, אני המנכ״ל של Slice Knowledge. אני בערך 30 שנה בתחום של למידה, ובדרך כלל עבדתי, או רוב השנים עבדתי, גם עם חברות עסקיות בעיקר, עם כל האתגרים של למידה פנימית ולמידה מול לקוחות וכולי, ואולי בערך בשלוש וקצת השנים האחרונות, דרך המכרז של ישראל דיגיטלית, של קמפוס אייל, יצא לי להתוודע יותר ויותר בעצם לעולם הזה של אקדמיה, שגם של עבודה עם לימוד של ילדים, אנחנו גם נמצאים ב... בתהליך מאוד מעניין מול מכללת לוינסקי, ובעצם פיתחנו את סלייס. התחלנו לפני ה-AI, וה-AI התלבש לנו בדיוק לתוך התהליכי העבודה שלנו ולתוך המערכת, לאיך שהיא מתפקדת. אז אפשר להגיד שלפחות בשבילי זה איזשהו הגשמה של איזה חלום שהיה לי, מתוך כל הקשיים שעברתי גם כמפתח תוכן בעצמי, מפתח למידה, תוכניות וכל הדברים האלה, ובהמשך גם ראיתי שקודם כל יש הרבה דמיון בעבודה, הרבה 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 דמיון בעבודה. אנחנו מרגישים הרבה פעמים שאנחנו צריכים להמציא את הגלגל קצת, אבל כשאני מפלח מפתחי תוכן גם בנושאים שונים, אני רואה שהרציונל עובד מאוד דומה. אז התחלתי לחקור את זה כבר בלא מעט שנים, לחקור בכלל מתודולוגיות, ראיתי שיש הרבה כאלה שאני בכלל לא מכיר, אפילו טקסונומיות יש הרבה. יש, אנחנו מכירים את הטקסונומיה של בלום בעיקר, אני לא יודע אם אנשים פה, אני מניח שאנשים פה מכירים, אבל יש עוד כאלה שהם פחות, אולי עם פחות רייטינג, בגלל קיבלו מודי רוקסטאר בעולם הזה, והמערכות מכירות אותו ויודעות, ואם אנחנו מלמדים אותם אז בכלל. אז בעצם המוצר שפיתחנו עומד להשתלב גם ממש בתוך עם API, וממש התחברות מלאה לתוך המודל גם כתוספים, וממש אפשר יהיה לייצר למידה בכללי ממנו, לא רק לתוך המבנים הקיימים של המודל, אלא קצת מעבר לדבר הזה. ראינו בעצם שאנחנו צריכים לייצר שלושה חלקים אולי. החלק הראשון היה בכלל לייצר תוכן, אני אולי כבר אשתף, ואז יהיה הרבה... אוקיי.
סלייס. טוב, אני אשתף את הכל, את כל המסך. אז ראינו שאחד הקשיים הגדולים זה בכלל לייצר את התוכן עצמו. יכול להיות שיש לך חומרים משלך, ויכול להיות שאין לך. זאת אומרת, אתה צריך משהו שיבנה לך איזשהו בסיס. אחר כך אתה צריך גם קצת לטפל בנושא העיצוב. אחר כך אתה צריך לטפל בנושאים של אינטראקציה. אתה צריך לשים חומרים, חומר או חומרים, קובץ או קבצים, לאו דווקא אחד, כדי שבעצם אתה תוכל להגיב אליהם, אתה תוכל להחליט אם אתה רוצה שהמערכת, שה-AI או שהמערכת תסייע לך מתוך החומר הקיים שלך בלבד, או גם מתוך החומר הקיים שלך וגם מחומר חיצוני. אז קודם כל יש שני מאמרים מאוד מעניינים, אני לא יודע מי מכם מכיר, מישהו מכם מכיר את איתן מוליק? רגע, אני רק רוצה לראות אם אתם מכירים, מישהו מכיר? מישהו מכיר רק שיגיד או משהו? לא? אז יש לו שני מאמרים, מכירים או לא, אני יכול אחרי זה לשלוח לכם את זה, יש לו שני מאמרים מאוד מאוד מעניינים בעיניי לפחות, אחד מהם זה זה, תראו, המאמר שלו כאן, אני אראה לכם רגע את ה... אני אעלה למעלה, איך קוראים למאמר הזה, אוקיי. בכלל, איך משתמשים ובמה אפשר להשתמש ב-AI ללומדים, ללמידה, ויש לו ממש פירוק של הדבר הזה, ממש מחקרי, הוא איש מאוד מוכר, אני חושב שהוא יועץ גם של הפנטגון וכל מיני כאלה, אז תסתכלו רגע על החלוקה שהוא עשה. החלוקה שהוא עשה, הוא אומר, אחד זה יכול להיות מנטור, שמסייע בכלל לסטודנט, ונותן פידבקים וכולי וכולי, כן? זה איזשהו מנטור, הוא יכול להיות גם מבאר אפילו, זאת אומרת, אנחנו מסתכלים היום בראייה שלנו, על מה אנחנו יכולים לעשות, אבל תחשבו שאתם יכולים להיות כמו עולר שוויצרי כזה, שמרצה יכול להגיד, רגע, אני בונה משהו, אני מלמד משהו, אבל יש לי שלוחות שיכולות לעזור לי, לעזור לתלמידים שלי. זאת אומרת, אני יכול לייצר מנגנון שמסייע לעשות פרסונליזציה בלמידה. הדבר הזה בעיניי הוא לא סתם לקחת, יש מישהי בשם דוקטור פיליפה משהו, אני לא זוכר את שם המשפחה, היא אומרת שהרבה פעמים אנחנו מסתכלים עכשיו על ה-AI, כאילו אנחנו היום בעגלה עם סוס, ואנחנו רוצים שזה יהיה סוס שרץ יותר מהר, אבל אנחנו צריכים בכלל לעבור למכונית מרוץ. אז אני חושב שהמאמר הזה, ועוד יש עוד שני מאמרים שהם מאוד מעניינים בתחום הזה, של איך לוקחים את הלמידה, מה שנקרא, ל-next level. אז אני יכול לייצר את הטוטור הזה, אני יכול לייצר, סליחה, את הקואוץ' שמעצם מבאר דברים, או מלווה את הלומד בכל מיני ביאורים של התוכן עצמו. יכול להיות שהוא ייתן, למשל, אחד הדרכים ללמד, גם סלאבה דיבר על זה מתישהו, שאחד הדרכים זה בעצם לתת ללומד, לסטודנט, לנתח את מה שהוא קיבל מה-AI. ואז בעצם יש לו מה שנקרא למידה שהיא כמו בחינה של תזה, זה רמה יותר מתקדמת של הבנה וכדומה. הוא יכול להיות גם טימייט, אתם רואים? כי הוא יכול להיות, הלמידה יכולה בעצם לשמש כמו עוזר למידה, שהוא כאילו אתה צריך להסביר את למישהו אחר. הוא יכול להיות סימולטור, הוא יכול להיות טול כזה, שעונה לך על שאלות, ואחד הדברים הנוספים שהוא יכול כמובן לעשות, וזה גם מעניין, לקחת ולבנות use cases שבעצם מלמדים אותך דרך use cases, כמו מקרים כאלה שעוזרים לך להבין איך מה שלמדת בא לידי ביטוי. אז אנחנו בעצם בסלייס אומרים, אתה יכול לייצר כמה דברים. בוא נגיד שאני רוצה עכשיו לייצר... אני יכול להוסיף חומר שלי, אבל אני רוצה רק סתם בשבילה להתחיל איזה משהו, איזשהו מתווה, אז אני ארשום לו למשל יחידת לימוד בנושא מיקרו-כלכלה, נגיד, הוא כתב,
מיקרו כלכלה. אוקיי, ואני אומר, זה יהיה הפתיח שלי. אם יש לי חומרים, אני מוסיף אותם. רואים, אני יכול להוסיף. תכף אני אראה דוגמה. ואם אין לי, אז הוא בונה לי שלד. הרבה פעמים יש לנו, קוראים לזה באנגלית, the tyranny of the blank page. יש לנו איזשהו קושי בהתחלה של יצירת התוכן. ואני יכול עכשיו לבקש ממנו, בוא תיצור לי איזושהי שדרה מסוימת שתהווה בסיס לתחילת העבודה שלי ככותב התוכן. ואת כל הדבר הזה, אני אוכל לחשוב בכלל על הכיוונים, אני אוכל לדייק אותו, יש לי כן יכולת לדייק את התהליכים, אם זה שוב, אם חומר קיים, אם בלי, או אם גם וגם. שילוב של חומר פנימי, אני יכול להגיד לו mostly, למשל, תתמקד בעיקר בתוכן הקיים הזה, או בתוכן חדש שאתה תביא. אז תכף המערכת תייצר לי כמה אופציות, למשל, שאני יכול, בתקווה שזה, אני רואה שזה יעבוד, תייצר לי כמה אופציות, ואני משם אתקדם. רגע, אני אפתח גם עוד אחד במקביל. בחרתי משהו שמצאתי באינטרנט, בחרתי נושא כזה, כאילו PDF כזה על מבוא לכלכלה, על המיקרו, יש לו פה 84 עמודים, שאני יכול לקחת אותם, אני אכנס בינתיים לזה עד שהוא יסיים את החלק הזה שלו, נעשה עוד אחד, ואני יכול בעצם להגיד לו, בוא תעזור לי לבנות את התוכן הזה, תעזור לי לבנות את התוכן, ונראה מה יצא. אז אם אני עכשיו נכנס לאזור הזה, אני עכשיו מתחיל מאיזושהי יחידה חדשה, אוקיי? הוא פותח איזשהו בסיס ליחידה הזאת, רק להגיד גם שאני יכול לבנות יחידה בעברית, ובלחיצת כפתור לשנות את השפה שלה לערבית, לאנגלית, ל-whatever, לכל שפה שבא לי. כל היחידה משתנה, ימין, שמאל, שמאל, ימין, כל האלמנטים. אז בוא נגיד שזה יהיה, מה שכתבתי כאן, נגיד מבוא למיקרו-כלכלה, אוקיי, ונרשום ידני רק בשביל שנבדיל בין זה לבין, נראה מה קורה פה, אם הוא כבר כתב, עוד לא. טוב. עכשיו, בעצם אני רוצה להתחיל לבנות המתווה הזה, מה שבא לי. אז אני נכנס לכאן, אני כותב, יש לי פרק, אוקיי, פרק חדש, ואני יכול גם להחליט, בוא נלך למסייע שלי שמלווה אותי לכל אורך הבנייה. אוקיי? אני הולך לדבר הזה, וכאן אני מגדיר את המסייע שלי למקרה הזה. נקרא לו מסייע מיקרו-כלכלה. אוקיי? ואני אומר לו כאן, אני עכשיו יעלה את התוכן שהראיתי לכם, את אותו מבוא למיקרו-כלכלה הזה. נסגור אותו כדי שיאפשר לי לעלות. אני בוחר קובץ אחד, הנה זה הקובץ, אוקיי? אני יכול לבחור יותר כמה שאני רוצה, אתם רואים, הוא אומר לי, ואז אני יכול לבחור גם, אפילו לבחור עם איזה אני עובד, כי כמו שאמר גם סלאבה בהתחלה, כאן אני מאפשר בעצם את האפשרות לבחור, נגיד בחרתי ב-GPT 4 טורבו, יש את הקלוד, יש כל, וככל שיגיעו עוד, אז הם יופיעו גם כן כאן, אחרי שאנחנו עושים עליהם עיבוד, ובעצם אני אגיד לו כאן, למשל, אני אכתוב לו, אתה מומחה בלימוד מיקרו-כלכלה, ענה רק מתוך החומר המצורף, אוקיי? ועכשיו אני יכול להחליט מה אני רוצה בכלל לעשות עם זה, כי יש לי הרבה חומר, חלק מהקושי שלי זה בכלל, להגיד מה אני רוצה שיקרה, אז אני רוצה עכשיו שיגיד לי כתוב הגדרה, כתוב הגדרה של, מה היה פה? זה משהו עם שוק של, לא זוכר מה זה היה, רגע נראה, רק בשביל שאני אוכל, הנה כאן, עכשיו אני יכול להסתכל עליו, נגיד, אני הולך ל... לאזור הזה, היה לי פה, אתם רואים, יש פה המון המון תוכן, הנה, גורמי הייצור, מה הם גורמי הייצור? של מה הם גורמי הייצור? ברגע שהוא יכתוב לי את זה,
אתם רואים, אני יכול גם להעביר ממה שהוא כתב לי פה, מכל ההתנהלות שלי מולו, לבמה עצמה לכאן, וגם כאן אני יכול להמשיך ולעבוד עם AI שמסייע לי כל הזמן בעבודה. הנה, במקרה הזה זה ככה. אני יכול להעביר את זה לבמה עצמה ולעשות, תכף אני אראה, הוא יכתוב את זה. אוקיי, יוזמה, זה באמת מה שכתוב כאן, אם אתם תסתכלו ותשוו את זה, אז תראו, הוא כותב יוזמה, אדמה, עבודה והון, אז אני מניח שזה מה שהוא יכתוב גם כאן. אדמה, נותן את ההסבר, נחכה שניונת ונראה שהוא מעביר את זה. אוקיי, עכשיו גם הנושא הזה של איך זה נראה ואיזה אינטראקציות יש, גם זה הוא נותן. אם אני עכשיו ילחץ רק על הפסקה, אז הוא יעביר את הפסקה ישירות לבמה. בבמה עצמה אני יכול לעשות עוד אלמנטים שאני רוצה, אני יכול גם להגיד לו את מה שכרגע כתבת כאן, תעביר בכלל בצורה שונה של טאבים, או תהפוך לי את זה לאיזשהו צ'קליסט, או אפילו אם נגיד אני אכנס לכאן, אני אכתוב לו מיקרו כלכלה, כן? אני יכול לכתוב כאן מיקרו כלכלה, אני אסמן את זה, נפתח לי עוד סרגל כלים, אני אומר לו כאן, תהפוך לי את זה בכלל לסרטון יוטיוב, שאתה תחפש סרטון יוטיוב בנושא ותוסיף אותו לכאן כרכיב, כדי שאני אוכל בעצם לייצר משהו שבעצם מסייע לי ומלמד אותי, תכף זה יעלה. אוקיי, זאת אומרת, אני יכול לייצר פה, הנה, הוא בחר עקומת התמורה, מיקרו כלכלה, שיעור מספר 1, רואים? ואז יש לי פה אפילו קיצור של זמן של חיפוש אלמנטים וכולי. יכול להגיד לו גם בוא נוסיף עכשיו רכיב של תמונה או איזשהו כזה, ואני יכול לבחור את התמונה, האם היא תהיה מתוך מאגרים פתוחים, או שהיא תיקח מתוך ה-AI עצמו. אני יכול להגדיר לו דרך החלק הזה, אני יכול להגדיר לו, שומעים אותי? רגע, יש לי פה בדיוק איזשהו טלפון. רואים? אני אוכל להגדיר לו לקחת את הדבר הזה ואני כותב לו מה שאני רוצה. אני יודע מה, מורה בכיתה וכולי, את זה אתם בטח מכירים, אז אין טעם להציג, אבל אני יכול לבחור אחד מהשלישייה הזאת ולייצר איזה סוג של תוכן שאני רוצה. בתהליך עצמו, בתהליך כולו, אני כל הזמן יכול להגיד, בוא תבנה לי מה שאתה רוצה ושיתאים לי. מעבר לדבר הזה, יש לי גם את הבוט הזה שהוא כבר מקונפג להיות מומחה למידה, ואני יכול להגיד לו, בני קורס בנושא מיקרו-כלכלה. אוקיי. או כתוב לי שאלות מהקל הכבד, הנה אתם רואים, הוא כותב את זה מאוד מובנה, מי זה הפרופיל, מי האנשים, מה אני צריך, גם לשיעורים פרונטליים וגם לשיעורים שהם מקוונים. אז זה החלקים האלה, ככה אני יכול בעצם להפוך כל דבר ללמידה, אני יכול להוסיף פה המון רכיבים, אלה הרכיבים המוכנים שיש לנו, כבר תראו, אלה הרכיבי טקסט, כל מיני דברים שנראים ככה, כל מיני סוגים, מדיה, אני יכול גם להוסיף כל מיני אלמנטים מהסוגים האלה, וידאוים, וידאו פנימי, להקליט המסך, להוסיף HTML, נגיד אם בחרתם איזשהו, אתם עובדים משהו אפילו במערכות אחרות, אתם יכולים להכניס אותם גם כן לכאן שהם אמבדד בתוך התהליך, אפשר לעלות וידאו אינטראקטיבי לעשות אותו, למשל אם אני מעלה איזשהו וידאו, נתחיל סתם בשביל איזושהי דוגמה, ברגע שאני לוחץ כאן, אז נפתחות לי שאלות שאני יכול להוסיף, כל הדברים האלה מדווחים ציונים שהמודל יודע לקבל, ובעצם אני יכול כמעט כל דבר לקחת פה ולהפוך אותו לאיזושהי אינטראקטיביות מסוימת.
נראה לי שההצגה, אני אשאיר זמן לשאלות, אז בואו נעבור רגע לשאלות. בואו נראה מה כתוב. סלקט, רק אדמין, אפשר לקבל קישור, הגדרות, איך האפליקציה מתקשרת למודל. פיליפה הרדמן, נכון. קודם כל, פיליפה הרדמן זה נכון. היא מצוינת. כן. שאלות, אז מה, אפשר לקבל קישור או קובץ, טבלה עם הגדרות, מה אתה רוצה שיעשה בפתרונות פדגוגיים? כן, הוא יודע לעשות את זה, אתה יכול בעצם להגיש לו, לכתוב לו ולהגיד, תן לי 4 רעיונות איך להעביר את התוכן לקהל יעד XYZ. הוא יכתוב 4 רעיונות, מתוכם אפשר לבחור, ואז אפשר להגיד לו, אוקיי, בחרתי באופציה 3, עכשיו תבנה לי את התוכן, והוא יבנה. איך האפליקציה מתקשרת למודל? כרגע היא עדיין סקורם קומפליינט, אבל אנחנו בוחנים כרגע עם כמה גופים להטמיע אותה באופן מלא, דרך, זאת אומרת שיהיה אפשר לפתוח כמו התוספים שדיברתם פה, ומענה מלא בעצם לתהליך הזה. זאת אומרת, יהיה אפשר גם מבחינת העיצוב, יש לזה תבניות מוכנות ותבניות שאפשר להכין, וברנד והמון. אפשר לשאול, כן, שמואל אתה יכול לשאול. כן, תודה. רציתי לשאול אותך, האם הבנתי נכון שהמוצר שהצגת פה משלב בתוכו אלמנטים של בינה מלאכותית יוצרת? כן. כמו למשל צ'אטבוטים כמו ChatGPT, Gemini וכיכולי כיכולי. לא שמעתי את החלק האחרון, היית קצת מקוטע, אבל אני חושב, אני אגיד מה בעצם... כן, האם זה משלב אלמנטים של בינה מלאכותית יוצרת, כמו למשל ChatGPT, Gemini, Claude וכיכולי כיכולי. כן, זה מאפשר גם, כן, זה משולב בפנים, וזה מאפשר גם את האלמנטים של בינה מלאכותית טקסטואלית, וגם בינה מלאכותית... ויזואלית. זאת אומרת, אני חושב שהצורך בכלל בלמידה, הרי עד לפני לא מזמן עסקנו המון כולנו, לא רק באלמנטים הטקסטואליים, אלא בדרכים להעביר בצורה מעניינת, ווידאו למשל זה אחד מהם, אז גם שסורה ייכנס, או עוד כל מיני אלמנטים כאלה, אנחנו כרגע גם בשיתוף פעולה שחתמנו, ואנחנו עולים בעוד לדעתי שבועיים, עם הכנסה גם של פאוטון פנימה, מי שמכיר. אולי אתם מכירים ויונד יותר מפאוטון, אבל הם מתחרים אחד בשני, אז גם פאוטון ייכנס פנימה, ככה שבעצם יהיה אפשר לסמן טקסט בתוך המערכת, ולהגיד לו, תמיר את זה לסרטון בכלל, שאופן ההגשה יהיה סרטון. כנ"ל עם DID שכן נמצא אצלכם בכלים, אנחנו גם כן בתהליכים, שבעצם יהיה אפשר להפעיל את ה-DID מתוך סלייס, ואז להפוך את ה-DID לאינטראקטיבי בתוכו, וסקום קומפליינס, זאת אומרת הוא ידע לדווח את הציונים מתוך סרטונים שאתם תכינו מתוך המערכת, והכל בעצם מתוך מעטפת אחת שהיא hub. זה הכיוון. מאחר ויש כל כך הרבה שינויים קרובים ומתפתחים, גם בתחומי הוויז'ואל, גם בתחומי האינטראקטיב, וגם בתחומי הוידאו, אז אנחנו בעצם מאגדים את הכל, ונותנים להכל את המעטפות הלימודיות, ומעטפות של knowledge, מעטפות של, אנחנו מייצרים כן גם את הבוטים האלה, שיהיה אפשר בעצם לגרור רכיב בוט, לקנפג אותו לבד, להגיד לו בוט תהיה כזה, אתם כאורחים, תוכלו להגיד בוא אני רוצה שיהיה בוט, שיעזור לתלמיד, ויתן לו סדרה של use cases ודרך זה הוא ילמד, או ייתן לו תרגילים לפי כמה שהוא ירגיש, עד שהוא ירגיש בטוח. כל הדברים האלה נכנסים לתוך המערכת. הייתה שאלה קצרה, תשובה ארוכה קצת מצידי. שאלות נוספות? שחר, אתם נותנים מענה ארגוני בעצם ליצירה של קורסים מבוססי AI, שיבוץ סטודנטים? השיבוץ של הסטודנטים נעשה דרך המודל עצמו. זאת אומרת, אנחנו, בעצם החיבור שלנו למערכת, אנחנו יצירת, כל יצירת התוכן יושבת תחת המעטפת של סלייס, היא מתחברת למודל ככה שהניהול של המשתמשים,
של הלומדים, ניהול של הקורסים עצמם, מתבצע דרך המודל או כל LMS אחר, לא משנה. אנחנו גם בתהליך דומה עם המודל, אז גם בתהליך דומה עם אדקס של קמפוס אייל, אז זה שני הגופים שאנחנו ככה רצים איתם. אז בעצם כל הניהול עצמו הוא בתוכו. הניהול, לא משנה לך את הניהול, הניהול שלך נשאר עדיין תחת המודל בראייה השלמה. אנחנו נותנים את התוכן, כל המערכת של התוכן. התוכן כולל המבנה הפדגוגי של המערכת, זאת אומרת, אם אני רוצה קורסים, רוצה כיתות, רוצה לשייך חומרים לקורסים. אתה תוכל לשייך לכל מקום, כן. זאת אומרת, אם אתה עכשיו תפתח את הישות של כיתה במודל, ותרצה לשייך קורסים או יחידות לתוך הכיתה, אתה תוכל, כן. זה הכיוון. זאת אומרת, המבנה, הרי את המבנה עצמו אתה בונה במודל, נכון? מה זה קורס, מה זה מחזור, כיתה וכולי, נכון? כאילו כל האלמנטים האלה. ואז אתה משייך את התוכן לכל אחד מהם, כזה או אחר. זאת אומרת, אתם מציעים את התוכן, והתוכן אמור להשתלב במערכות LMS, במערכות LMS קיימות. נכון. אוקיי. כן. הסקורם בתוך המודל, איך המודל מגיבה לזה? קודם כל, המודל באופן יחסי היא מאוד מאוד סטנדרטית בסקורם שלה, סקורם 2004, גם XAPI אנחנו נתמוך, אז כל מה שמודל יודע לייצר או לקבל, יותר נכון, אנחנו תומכים, זה סטנדרט כרגע. כרגע אין איזשהו דוח מיוחד מעבר לזה. יודע לזהות פעילות של תלמיד לפי הסקורם, כן. זאת אומרת, אם אתה מדברים פה על לבסה, התוכן נבנה אוטומטית במודל, או שאני צריכה להעתיק את דנית הטקסטים ולהוסיף למודל. דפדוף בין כל, אוקיי, אני אענה בכללי. הכוונה כרגע בשלב הנוכחי זה יחידות סגורות כמו לומדה. בטווח הבא אנחנו עומדים להיכנס לזה שבעצם ההכנסה של התוכן בתוך הרכיבים, אפשר יהיה לבנות, לגרור רכיב, להגיד זה הרכיב, אני רוצה את התוכן לכתוב בתוכו, והוא ידווח. האם נדרש לך סביבה שדו... לא, לא נדרשת, זה סגור. לא נדרשת. זאת אומרת, כל האלמנטים האלה זה אלמנטים שאנחנו לא, אנחנו בעצמנו לא יודעים את הנתונים של התלמיד, אלא זה מועבר באיזשהו בלנד, זה מעורבה על הנתון, אנחנו לא יודעים מי זה באמת. אנחנו לא צריכים גם. חכמה, המודל יודע לקרוא תרגול של תלמיד, כן. יודע לקרוא תרגול של תלמיד, ויהיה גם משוב אוטומטי במידה ורוצים, כדי שבעצם לחסוך לפחות חלק מהזמן של המורה ולבדוק דברים. אז אפשר יהיה להגדיר, מה שכן, אני אומר, אנחנו מאפשרים ליצור לבד, ליצור אפילו לבד, רכיב, מתוך, כן, אז המודל יצליח לזהות אם תלמיד עשה אחד מתוך 10 תרגולים מתוך הלומדה, כן, זה כבר, זה קיים היום בכל ה-LMSים, זה לא איזה משהו מיוחד, כל ה-LMS יודע לעשות את זה היום, גם המודל. אז בעצם התהליך שאנחנו מנסים לייצר זה גם לא רק ליצור מהר יותר וקל יותר עבורכם, אלא גם להעלות את רמת האינגייג'מנט שאפשר לייצר מול תלמיד. בכל מיני תחומים, זה יכול להיות, נגיד שאפילו אם מעבירים, אני אתן לכם דוגמה, אחת הדוגמאות שאני חוויתי, למשל, ראינו שבשאלות במתמטיקה, לתלמידים בתיכון, בסדר? אני מדבר רגע אפילו על הדבר הזה, ראינו שהקושי היום, הגדול יותר, הוא לאו דווקא בהבנה של נוסחאות, אלא בהבנת הנקרא. זאת אומרת, שיש לתלמידים היום, פער שהוא כאילו מתחום אחר, הבנת הנקרא. הבנת הנקרא יושב בדרך כלל באזור אחר בלימוד, ופחות מלמדים הבנת נקרא במתמטיקה, מלמדים איך לקרוא שאלה, אבל לא הבנת נקרא בכללי. אז זה אומר שבעצם המהות תהיה, למשל מורה יכול להחליט או מרצה יכול להחליט, שהוא רוצה לאמן X או Y או בכלל אנשים, הבנת נקרא בכלל, הוא יוכל לגרור רכיב בוט לתוך הבמה, ולהגיד לו, זה החומר שלי, זה התוכן שאני רוצה שתתפקד מול הלומד, וזה יהיה רכיב שאתה יכול לאמן אותו, זה לא רק ללמד,
אני רוצה גם לאמן, יש דברים שעצם האימון שלהם, החזרתיות שלהם, התהליך שאתה עובר, הוא מעבר לשינון או משהו כזה, יותר אינטראקציה מול המערכת שמשפרת לך את היכולות, ואז אתה יכול לעבור לשאלה המתמטית לצורך העניין, ולהבין, ולהבין אותה טוב יותר. זה הרציונל שלנו. אז... אז זה בין, בין היתר האלמנטים שאנחנו מנסים להגיע אליהם ו, ולשפר גם אותם. גם את האינטראקציה, גם את היכולת של המרצה לייצר יותר מהר, וגם להשתמש הרבה בחומר הקיים שלו. אנחנו היום רואים שאנחנו לא יודעים להגיד מה יש יותר. אנחנו חושבים שיש יותר אפילו צורך בלהמיר תוכן קיים שהוא בפורמט א' לפורמט ב'. אז כי יש המון כזה, המון המון חומרים כאלה, והמעבר הזה מלקחת חומר קיים, לחומר לימודי או או ב, בלימוד עצמי הוא הוא מאמץ לא קטן. כן, שאלות נוספות? תודה רבה. תודה רבה. כן, אוקיי, טוב, נעבור להצגה הבאה של אורן נוריאלי מחברה, מנכ"ל של סטאדיווייז. ידבר איתנו קצת על האתגרים בעולם החינוך והפתרונות של של בינה מלאכותית. אורי? כן, אהלן, נעים מאוד. באמת שאני מאוד מתרגש להיות פה, ותודה לכל מי שהציג לפני. באמת דברים מדהימים, אני חושב שגם אנחנו ניגע בחלק מהדברים שדיברו עליהם מקודם. נציג את עצמי בקצרה ונעשה את זה מאוד ממוקד, כי אני מניח שיש נת 11 ו-40 ענת, נכון? כן, אבל בסדר, ניתן לך, התחלנו באיחור. סגור. אז קוראים לי אורי, אני בן 27, אנחנו מנכ״ל ומייסד חברת סטאדיווייז, וזו חברה באמת שהיא חברה חדשה, הקמנו אותה לפני שנה אני ושותף שלי, שמתוך השנה הזאת בחצי שנה האחרונה היינו במילואים, אבל גם אז הצלחנו קצת לעבוד על זה, ואנחנו בעצם יודעים לטייב תהליכי הוראה ולמידה בעזרת הבינה המלאכותית. אנחנו אנשי הייטק, הייטק באנו מהבינה המלאכותית, ויש לנו בעצם אנשים שעוזרים לנו בכל עולם הפדגוגיה וההוראה. אני אשתף רגע מסך כדי שתראו. ומה שאנחנו יודעים לעשות היום, המוצר שלנו, זה בעצם לייצר ולהעריך שאלות ותשובות. אנחנו בעצם רוצים עכשיו, באמת הבנו שהתהליך הזה צריך לא להיות סטנדלון, אלא לעבוד כחלק מהמודל, כמו שדיברנו. אז היום באמת התהליך הזה נמצא בפיתוח. אנחנו אגב, עוד שעתיים יש לי ולידידיה, מאופן הפגישה בדיוק בנושא הזה, ואנחנו רוצים באמת לעשות את כל מה שעכשיו אני אציג באופן מאוד פשוט וברור דרך המודל. היום סתם בשביל להבין רגע את אבני הדרך, אנחנו יודעים להפיק ולהעריך מטלות, ממש בלחיצת כפתור, תוך שלושה שלבים פשוטים, והתחלנו כבר כמה פיילוטים בבתי ספר באוניברסיטאות. הדבר הבא באמת זה לעשות ניתוח, אבחון והמלצות לכל הדברים שאנחנו יוצרים. בנינו את הפלטפורמה הזאת כדי שיהיה מאוד קל לייצר, גם לסטודנטים מהצד השני והתלמידים לענות על זה, וגם בסוף אחרי זה לקבל אבחון והמלצות כדי להגיע למסקנות יותר טובות, ולעשות את האינטגרציה עם המודל, באמת באופן מלא, גם להפיק וגם להעריך את המטלות. השלב אחרי זה באמת זה לעשות נגישות גבוהה וצרכים מיוחדים. האתגרים שאנחנו באים לפצח, קודם כל זה באמת המענה הפרסונלי, אנחנו באים ונותנים פה איזשהו בוחן או מבחן שהוא מאוד ממוקד לצרכים ולמיומנויות של התלמידים. זאת אומרת שאם פעם היה מבחן אחד ל-30 תלמידים, היום בעזרת הפלטפורמה שלנו אפשר לייצר 30 מבחנים ו-30 תלמידים מאוד מהר, ככה שכל מבחן יהיה מותאם אישית לתלמיד. וכשאנחנו מדברים על הוגנות, גם בתהליכי הלמידה וגם בתהליכי הערכה, ההתאמה האישית היא תהליך שהוא מאוד חשוב, אבל גם בהערכה. זאת אומרת שאם אנחנו היום בודקים מבחן, המורה X מול מורה Y, אולי הערכה היא לא תהיה נכונה, למרות שיש לנו מכוון מדויק, וגם המורה הספציפי הזה יכול לבדוק בצורה לא נכונה את התשובות של תלמיד בתחילת הבדיקה, אל מול תלמיד בסוף הבדיקה. כשמולו עומד בעצם בינה מלאכותית, מודל חכם שלא מתעייף ולא, וכל הזמן בעצם יודע מה התשובות הנכונות, ולכן בודק בצורה יותר הוגנת. ויש פה איזושהי התנהלות של מורה בסביבה מאוד מורכבת בבינה מלאכותית, אנחנו מצליחים להנגיש את זה בצורה נוחה, בידידותיות ובקלות להטמעה, אצלנו במוצר שתכף אני אראה אותו. אז בעצם אנחנו מספקים פרסונליזציה מלאה, לתת חוויית הצלחה לתלמידים כדי לספק מוטיבציה וחיזוק ביטחון עצמי. ההוגנות דיברתי עליה, אנחנו תומכים בשפה עברית וערבית,
עשינו המון המון ניסוי וטעייה בעולם הזה, מי שיודע והתנסה, הבינה המלאכותית בעברית היא קצת יותר קשה לה, אבל עשינו פה באמת המון תהליכים של ניסוי וטעייה עם מורות ללשון ועם אנשי פדגוגיה כאלה ואחרים שעזרו לנו לשפר את הדבר הזה. ובעצם כל האתר שלנו, שתכף נראה, הוא מאוד מאוד ידידותי, אתם תראו גם שאנחנו מאוד מכווינים את זה לשימוש מורים, ועושים את זה מאוד בפשטות, זאת אומרת, 3 לחיצות כפתור ויש לנו כבר מבחן, עוד לחיצת כפתור אחת ויש לנו כבר בדיקה מלאה של המבחן, כולל ניקוד וכולל משוב. זהו, אז אני אראה שנייה באמת את הדמו של המוצר. ברגע שנכנסים למוצר, אפשר לבחור בעצם באיזה קלט אנחנו יוצרים את המבחן, אפשר להזים טקסט, אפשר להכניס כל נושא שהוא, להעלות קבצים עד 100,000 מילים, אפשר להכניס פה באמת קישור אולי למאמר או לאיזשהו עמוד אינטרנט שאתם רוצים לייצר עליו בוחן, סרטוני יוטיוב כאלה ואחרים, אפשר גם להכניס מבחנים, זאת אומרת מבחנים שהיום קיימים, להכניס את המבחן לתוך האתר והוא ייצר מבחן חדש, על בסיס אותה רמה, אותן שאלות, ייצר שאלות קצת חדשות, קצת שונות, ובעצם זה use case מעולה למועד א', מועד ב', או טור א', טור ב'. מתחילים להכניס קצת את עולמות המתמטיקה, כמו שליון AI דיבר, סלאב אמר שם, אנחנו עדיין לא נכנסנו מספיק לעומק הזה, אנחנו יותר בעולמות האומנים, אבל גם מתחילים להכניס את העולמות הריאליים, של גרפים, של לטקס שדיבר שם, ושל משוואות וכדומה. נעשה רגע דוגמה קצרה איך באמת לייצר מבחן, אז אני חושב שבחרתי פה איזושהי דוגמה של יום העצמאות שכזה ובא, אז כשאנחנו מסתכלים על יום העצמאות, אנחנו בעצם בוחרים נושא, אפשר לבחור כל נושא כמו שאמרתי, אנחנו בוחרים פרמטרים עליהם אנחנו רוצים לבחון, זאת אומרת אפשר ליצור כיום שאלות בחירה מרובה, שאלות פתוחות, שלמת מילים ושאלות עם גרפים, עכשיו שנבחר שאלות פתוחות, שאלות פתוחות שאלות של מרובה, וגם חשוב להגיד שאנחנו יודעים היום לבצע הערכה לשאלות פתוחות גם, זאת אומרת, גם אם היום התשובה של התלמיד היא שאלה פתוחה, והיא פתוחה לחלוטין, אנחנו על מול המכוון יודעים לספק מיקוד ומשוב. אפשר לבחור את רמת הקושי, בין אם זה אקדמית או כיתות אחרות, בשפה, אנחנו תומכים היום בכל השפות האלה. פה בעצם אנחנו אומרים לבינה המלאכותית במה אנחנו רוצים להתמקד. כאן המיקוד אני חושב שהוא מאוד חשוב, ואנחנו גם עובדים על זה שאנחנו נוכל להציע את המיקוד, מעבר לעכשיו להמציא אותו ולעשות רגע את החושבים בעצמנו, אבל אפשר לבחור בעצם כל דבר, ותתמקד אולי ב-70 השנים האחרונות. ולבחור מיומנויות. המיומנויות פה זה מיומנויות שאנחנו לוקחים ממשרד החינוך, אנחנו בעצם מתנים אותן מאחורי הקלעים, זה המידע של המיומנויות, ומאחורי הקלעים בעצם זה מה כל מיומנות אמורה לבחון, בין אם זה מודעות עצמית, אולי חשיבה ביקורתית וכדומה. לוחצים הבא ובעצם יצירת מבחן, מחכים באזור 30 שניות ויש לנו מבחן מלא כדי שנוכל לייצר ולערוך, בשביל שלא נחכה כבר עשיתי את זה מראש, ואפשר לראות בעצם מה נוצר. אז אנחנו מקבלים את העמוד של יצירת המבחן, פה בעצם השאלות שנוצרו מגיעות יחד עם התשובה הנכונה שהיא בעצם המכוון, ניתן לערוך גם את השאלות, אפשר לערוך את זה עם בינה מלאכותית, לעשות כתיבה מחודשת, אולי להבהיר הוראות, שיפור הבנה, מאתגר או קל יותר, אם השאלות לא יצאו מספיק טובות. גם פה זו נקודה מאוד חשובה שתמיד אנחנו אומרים, אנחנו צריכים תמיד להפעיל חשיבה ביקורתית. אהבתי מאוד את מה שסלאבה אמר על העניין של לתת לסטודנטים להפעיל את החשיבה הביקורתית ולהבין האם התשובות והשאלות נכונות על פי הבינה מלאכותית. זו נקודה שאני מאוד מתחבר אליה. ונותנים פה גם את מקורות המידע עבור המורה כדי להבין שנייה מאיפה הבינה מלאכותית לקחה את המידע הזה, במידה והיא לקחה את זה ממקור המידע. מחלקים פה את השאלות, אפשר כמובן לערוך הכל, לשנות את הניקוד, לשנות את השאלות, את המכוון, להוסיף שאלות נוספות, אם אנחנו רוצים, כמובן עם הבינה מלאכותית, בהתאם למידע שהיא יצרה, ובסוף לוחצים על שמו. וזהו, מפה אפשר בעצם לייצא את זה למבחן מקוון. מה שאנחנו עושים זה או לעבוד על זה יחד עם קולגות שלנו, עם מורים נוספים, ואז אפשר לערוך את המבחן ביחד, להוסיף שאלות, לעדכן, ובסוף לשלוח את זה לתלמידים, או שאפשר כבר ישירות אחרי שערכנו לשלוח את זה לתלמידים, לוחצים על שיתוף לינק ובעצם עוברים למבחן, זה כבר הנקודת מבט של התלמידים, כשהם עונים על המבחנים, אז הם יכולים בעצם לענות על המבחן הזה בכל צורה, אני לא אענה על זה רגע באופן מלא, רק כדי שתבינו, ובעצם אחרי כל המידע הזה, התלמיד לוחץ סיום המבחן, והבינה מלאכותית
מבצע את הערכה למבחן שהוא יצר, גם על השאלות הפתוחות וגם על השאלות הסגורות. בסיום הערכה הזאת אנחנו מגיעים בעצם לעמוד של ה-review, בעמוד review זה בעצם שוב נקודת המבט של המורה, אנחנו יודעים לתת היום ממוצע, חציון, טווח ציונים וטעויות נפוצות. זאת אומרת, הוא יודע להגיד לי בכמה אחוז מהטעויות הנפוצות התלמידים טעו, לצורך העניין, מהי הסיבה המרכזית של כך שלמדו את זכית במקמת מדינת ישראל, 33% מהתלמידים טעו. כאן אנחנו רוצים להוסיף עוד המון אלמנטים של הסקת מסקנות, כדי בעצם לעזור למורה להתקדם בצורה נכונה, גם פר תלמיד, גם פר מבחן וגם פר כיתה. פה אפשר לראות את התלמידים שענו, המורה יכול לבצע פה גם הערכה על בסיס הבינה מלאכותית, זאת אומרת שאם אני עכשיו מתחיל לעשות ריוויו, אני יכול לראות שגיא קיבל 77, הוא בעצם נתן את התשובה הזאת, והמכוון של הבינה המלאכותית אל מול התשובה שלו נמצא כאן. פה זה הציון והמשוב שהבינה המלאכותית נתנה. כמובן ניתן לערוך אותה אם אני חושב שהתשובה של גיא שווה 10 נקודות ולא 16, אפשר לערוך את זה כאן. ובעצם הבינה מסבירה למה היא נתנה את הניקוד שהיא נתנה, התשובה רלוונטית, אך לא מפורטת מספיק. אפשר לראות את זה כאן עבור כל שאלה באמת, גם שאלות פתוחות, גם שאלות סגורות, ובסוף, אחרי שאנחנו עוברים על כל המידע שהבינה המלאכותית נתנה, אנחנו לוחצים על הגשת משוב, וזה נשמר אצלנו פה. זהו, זה לגבי האתר, אחרי זה גם אני אתן לעוד שאלות. כמו שדבר, אני חושב שהמהות של המוצר שלנו היא בעצם לאפשר למידה יותר משמעותית, אנחנו יוצרים משימות רלוונטיות ועדכניות, מעדכנים בנק שאלות, נותנים שאלות באמת רלוונטיות פר תלמיד, עם פרסונליזציה מלאה, ונותנים פה תמונת מצב הוגנת ומותאמת אישית. אנחנו רוצים גם להבין שבעצם יש פה פער המון אצל תלמידים של מוטיבציה. ככל שהם בעצם יעשו את החוויה הזאת של המבחנים שהם כל כך מפחדים מהם, בצורה דרגתית, מותאמת אישית אליהם, ולא מותאמת לכיתה או לא מותאמת בכלל, זה ייצור באמת תהליך יותר הוגן, עם חוויית הצלחה ומוטיבציה יותר גבוהה אצל התלמידים. וזהו. תודה רבה על הקשבה. תודה רבה, יש פה כמה שאלות בצ'אט, אתה רוצה להתייחס? אתה רואה את הצ'אט? כן, אני אשמח, רק שנייה, שאתה נפיק לשתף. כן, יש פה. מור שואלת האם אפשר להוסיף פידבקים? כן, אז היום אפשר להוסיף פידבקים, גם היום באתר עצמו אפשר להוסיף. אפשר גם לשנות ולערוך את כל מה שהבינה המלאכותית נתנה, וגם להוסיף. שאלתך. האם מקורות המידע יכולים להיות פנימיים? היום אנחנו בדיוק עובדים על תהליך של להגדיר איזה מקורות מידע אנחנו רוצים ואיזה לא. אני יודע שהמון מהמרצים לא אוהבים להשתמש בויקיפדיה, וזה מובן, ולכן יהיה ניתן לאפשר להגיד לבינה המלאכותית, אני לא רוצה לקחת מויקיפדיה, אני רוצה לקחת ממקור מידע X, Y או Z, כדי לא לגשת למקורות האלה. לגבי המודל, המודל היום באמת אנחנו, זה ה... שי הפיתוח שלנו, אנחנו עובדים רק על זה, כי אנחנו מבינים שאנחנו לא רוצים להיות stand-alone לבד, אלא כחלק מהמודל. וזה תהליך שאני מניח שיקרה בחודש הקרוב, שאנחנו ניכנס באופן מלא, גם יצירה וגם בדיקה של שאלות דרך המודל. מאיפה אתה לוקח את השם וה-ID של התלמיד? אז בהתחלה, לפני שיוצרים את המבחן, יש לנו בעצם עמוד כניסה כזה, שהתלמיד מזין את השם שלו ואת תעודת זהות, ואז הוא מתחיל את המבחן. פשוט דילגתי על זה. האם ניתן להכווין תלמיד שמתקשה בנושא מסוים לחומרי לימוד או תרגול רלוונטי? כן, אני חושב שבעזרת המיקוד, אם נוכל להגיע למיקוד מדויק עבור באמת הבעיות של התלמיד, אנחנו מבינים מה המיומנויות שהתלמיד דורש, ובעצם מה הקשיים שלו, אז נוכל להתאים את המבחן בדיוק לקשיים ולמיומנות שהוא צורך, נראה לי נמרוד לשאלתך. ולגבי הערכת העמיתים, זו נקודה שהמון דיברנו עליה אצלנו בחברה, אנחנו מאוד רוצים להכניס את זה, עדיין לא יודעים בדיוק איך. כיום יש מאגר מבחנים שאנשים מעלים, ואפשר לעשות להם בעצם לייק, ככל שיש לך יותר לייקים, אז אתה מבין בעצם שהמבחן שנוצר, אגב, הערכת העמיתים הזאת זה רק אצל המורים אצלנו באתר, ככל שיש יותר לייקים למבחן, זאת אומרת שהפרומט והמבחן עצמו שנוצר הוא יותר איכותי. וזה כיום הערכת עמיתים שנמצאת אצלנו באתר, אנחנו רוצים להכניס עוד ועוד ועוד דברים בהקשר הזה. כרגע אפשרות היא רק להעתיק את הקישור של המבחן ולהטמיע במודל, וזה לא מתחבר לדוחות. נכון, מור, המודל היום לגמרי בתהליך ראשוני, ולכן
לא, אי אפשר היום לעשות את זה בלחיצת כפתור או משהו כזה, אלא באמת להעתיק את הקישור, אבל באמת שאני מקווה שבחודש חודשיים הקרובים אנחנו נצביע באופן מלא, גם עם הדוחות וגם הכל. עוד שאלות, אני אשמח. טוב, תודה רבה. כן. אוקיי, אז אנחנו נעבור להצגה האחרונה של רון רוזן, מחברת טיפלי, מנכ"ל טיפלי, ובעצם רון יציג לנו שתי מערכות, אחת למערכת לשלחת, לזיהוי נשירת סטודנטים, ובוט. מערכת בוט, כן. רון? שלום לכולם, עוד מעט צהריים טובים. אז לי קוראים רון רוזן, מנכ״ל ובעלים של חברת טיפלי. חברת טיפלי היא חברה שקיימת כבר 15 שנה, מתמחה בניהול מערכות LMS למוסדות המובילים בארץ. אנחנו ככה לא יוצאים הרבה פאבליק, מכירים אותנו כטובים ומגיעים אלינו. אנחנו נותנים ניהול מלא של מודל A to Z, אנחנו נותנים ניהול פרויקטי דיגיטל, אנחנו יודעים להפיק קורסי מוק, תמיכה טכנו-פדגוגית במיקור חוץ למודל, לסגל ולסטודנטים. אנחנו מייצגים שמספר מערכות מחול, פרוקטור EDU, לניטור בחינות מרחוק, צ'ק פרונט, לניהול הזמנות וכל ניהול הזימונים במעבדות, אם צריך לתפוס את המעבדה וכאלה, מייצגים של קנבס בישראל. לאור הניסיון הרב שיש לנו, אנחנו בעצם החלטנו, האמת היא, יום לפני הקורונה, שה-AI וה-Machine Learning עוד היו ככה בחיתולים ולא כולם הכירו אותם, לצאת בפיתוח של מערכת שלחת, ואז הגיעה קורונה, ואחרי הקורונה פיתחנו, ואז הגיעה מלחמה, אז כיף נורא בישראל, אין הרבה זמן לעבוד, ובעצם חברנו לחברה בשם נוגמי. נוגמי זאת חברה שמתמחה בדאטה אנליסט, נותנים פתרונות A to Z בתחום ה-Artificial Intelligence וה-Machine Learning, אבל לא ברמה של ה-API'ים של להתחבר עכשיו ל-ChatGPT או כל הדברים האלה שהוצגו, אלא הם ממש יודעים לפתח את המודלים האלו ולהשתמש בהם, ובעצם יצאנו לפיתוח של מערכת שלחת. אז שלחת זה מערכת לזיהוי נשירת סטודנטים. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם, מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו לוקחים הרבה מאוד נתונים ממערכת, מהמערכות של המוסד, לא רק ממערכת המודל, ומבצעים מודלים סטטיסטיים, ובסופו של דבר אנחנו מצליחים לנבות את הנשירה של הסטודנטים. כל מוסד מפסיד סטודנטים ודי הרבה במהלך שלושת השנים. עכשיו, כיסא של סטודנט שבעצם מפסיק ללמוד זה כמו חדר במלון שלא מכרנו. זה כיסא בכיתה שלמשך שלוש שנים לא משלם לנו שכר לימוד. אני מוסיף לזה את הכנסות שהמוסדות מקבלים מהמדינה עם סטודנט מאחר בסיום הלימודים. חברים, יש פה אירוע, והאירוע הזה הוא לפחות 10% אם לא יותר מנשירת הסטודנטים, וה התחום הזה באקדמיה, תוקפים אותו מכמה מקומות. מה אנחנו מצליחים לעשות? המודל שלנו בעצם מצליח בצורה מובהקת, זה אומר בצורה של 70% לזהות בשבוע 8 נשירה של סטודנטים. זה אומר שמתוך 100 סטודנטים שאני אצביע עליכם, 70% באמת יפרשו. הנתונים האלו מאפשרים למוסד לפחות 5 שבועות במוסדות שלומדים 13 שבועות, במוסדות שלומדים 14 שבועות, אז יש לכם עוד שבוע, לפעיל תוכנית התערבות להצלת הסטודנט. וזה בעצם נותן לכם מספיק זמן לתכנן ולפנות לסטודנט. איך עובד הקסם הזה? אנחנו אוספים יותר מ-40 פרמטרים שונים מהמערכות של המוסד, מה-ERP של המוסד והמודל, מכניסים את זה לתוך המנוע שפיתחנו, שהוא מריץ יותר מ-100 פיצ'רים שונים סטטיסטיים ברמות גבוהות, ומתוכם הוא גם בוחר באמצעות מודלים סטטיסטיים, לדוגמה GXBOST, Random Forest וכל מיני מודלים כאלו, את הסטטיסטיקה הכי הכי רלוונטית לאותו אירוע, ומחזיר לכם את התשובה מי הסטודנטים שהולכים לפרוש באותו, מי הסטודנטים שמתעתדים לפרוש מהמוסד.
מכיוון שכל המוסדות הם שונים, וזו נקודה מאוד חשובה בניהול של מודל AI, כל מוסד הוא שונה. אני לא יכול להשוות מכללה להנדסה, למכללה שמלמדת נושאים כלליים, למכללה בחינוך, למכללה באומנות. כל אחד יש לו את האפיון הרלוונטי שלו, ולכן אנחנו מאמנים את המודל על הדאטה של המוסד ההיסטורי, ובעצם מלמדים אותו, ועל בסיס האימון הזה ועל בסיס נתונים אמיתיים של הכוחות שלנו, אנחנו בעצם הצלחנו להוכיח את נכונות המודל. אז מה מקבלים בסוף? אוקיי, מה מקבלים בסוף? מה שמקבלים בסוף זה בעצם דשבורד של הכלל של הקמפוס, אוקיי? הכלל של הקמפוס, ואתם דשבורד פר מוסד, יש יכולת כמובן שאחראי נשירה בבית ספר לכלכלה וניהול, הוא יראה רק את הנתונים שלו כמובן, ואנחנו יכולים לצלול פנימה ולראות את ה... רגע, נתחבר עוד הפעם, עשה לי לוגאוט, ואנחנו יכולים לצלול פנימה לכלכלה, ומתוך 100 סטודנטים שאני צבעתי, אני עשיתי עוד איזשהו סימון של האלו שהם בסיכון הגבוה ביותר, ואתם יכולים לפנות אליהם. כרגע הפנייה לא מתבצעת במערכת שלנו, אנחנו נוסיף את הפיצ'ר הזה, אבל בעצם מכאן אנחנו מתחברים למערכות ה-CRM של המכללה, או מתחברים למערכות, או שמכאן אפשר לפנות בצורה ישירה. מה שאתם רואים כרגע זה נתוני אמת, כמובן המספרי תעודת זהות והסטודנטים מפוברקים, אבל זה נתוני אמת, וכאן רואים את כמה הסטודנטים בסיכון גבוה, וכמה שינוי פר שבוע, כאילו אנחנו לא דוגמים כל יום, אנחנו דוגמים כל שבוע, ואומרים לכם מה אחוז השינוי של הסטודנטים, ומכאן מתחילים את התהליך העסקי, אוקיי? מכאן אנחנו מתחילים את התהליך העסקי, אז זאת היא מערכת שלכת, הרבה מאוד עבודה מאוד מאוד מקצועית של אנשי מקצוע רציניים, בשביל שהדבר הזה יעבוד כמו שצריך. החלק השני זה משהו ממש ממש חם מהתנור, זה בעצם הטיפ ליבות, וזה לא בהכרח קשור למודל באופן מובהק, אלא יותר קשור לצורך סלש בעיה שיש לנו במוסדות אקדמיים, שזה הנושא של עומס המידע עבור הסטודנטים, והמידע הפורמלי, כאילו המידע הפורמלי של הידיעון שאנחנו נותנים לסטודנטים, עם כל החוקים עבור התואר שלנו, ומרכזי התמיכה לסטודנטים, המזכירויות, בעצם הרבה מאוד מהפניות שהן עונות, זה לך תסתכל בידיעון, או בידיעון כתוב שהקורס הקדם הוא קורס כזה וכזה, ואתה לא יכול להירשם בגלל זה למדעי המחשב, או כמה נקודות זכות עבור קורס מסוים, או מה קורסי הבחירה שיש לי בעוד תקופה. ובעצם מה שאנחנו פיתחנו כאן, אנחנו פיתחנו כאן מערכת יחסית מאוד פשוטה אבל יעילה, שאנחנו בעצם, אתם מאפשרים לכם להעלות את התוכן הרלוונטי למוסד, כולל הפנייה אם צריך לאתר המוסד, ובעצם מפעילים את ChatGPT, מפעילים את ה-ChatGPT למתן מענה אך ורק על בסיס החומר שאתם הזנתם למערכת, ואת ה-Chatbot הזה אתם יכולים להטמיע באתר בלי שום בעיה, עם קטע קוד הטמעתי פשוט, ואנחנו יכולים לשאול אותו לדוגמה מה לומדים בבית הספר במערכות מידע. אני העליתי ידיעון של בית ספר למערכות מידע. מה שקורה כרגע, השאילתה עוברת על הטקסטים שיש לנו, זה ChatGPT 4, אז הוא קצת יותר איטי, אני יכול גם לעשות את זה ב-ChatGPT 3, זה יהיה יותר מהיר התשובה. והנה הוא מחזיר לי פה תשובה, לומדים את כל הנושאים האלו, מה הם קורסי בחירה. ובעצם אני יכול להמשיך ולתשאל את הצ'טבוט על המסמך שאני העליתי. אני העליתי בעצם את הידיעון של הבית ספר, קורסי בחירה, עם דדתה, קורסי בחירה מאפשרים סטודנטים ללמוד נושאים שונים, מגוונים, תן לי תשובה.
ואני יכול להמשיך לתשאל אותו על אותו ידיון שהעליתי למערכת, כרגע זה מוכוון עבור ידיון אחד. אז אלה שתי המערכות שלנו, נתנו פה את התשובה, ואפשר להמשיך לצלול פנימה ולתשאל את הצ'אטבוט, וכמובן לעלות על כל חומר שאתם רוצים שהצ'אטבוט יחזיר לכם תשובה עליו. אז מכאן אני פתוח לשאלות, ותודה רבה לכולם. אנחנו לא שומעים אותך. כן, סליחה. טוב, תודה רבה. כן, שמואל, רוצה לשאול שאלה? כן, כן, כן. רציתי לשאול אותך דווקא על התוכנה הזו שמזהה נשירת הסטודנטים. האם בעצם התוכנה הזו באופן אוטומטי, לפי הפרמטרים שהבאת פה, נותנת איתותים שסטודנט מסוים יש יותר סיכוי שהוא ינשור בשלב מסוים, ולפי זה בעצם המוסד האקדמי נותן לו תוכניות הגברה, תוכניות תגבור, כדי לסייע לו לשפר את הלימודים ולא לנשור? כן, בדיוק ככה. צריך להבין שלמוסד אקדמי יש, אתם כולכם באים מהאקדמיה, כולכם מבינים את השיקולים הכלכליים והעסקיים שכולנו נמצאים בהם. בסופו של דבר, תוכנית התערבות להצלה של סטודנט כזה או כזה, זה עולה כסף, ואתה צריך לדעת ולבחור את הסטודנטים הרלוונטיים ביותר להציל את אותו, את אותם סטודנטים, ואלה שכדאי לך להשקיע ולתקש בו, אלה שנמצאים בסכנה הגדולה ביותר. אז כן, לפי כל הנתונים הללו, המוסד צריך להתחיל את הפעילות העסקית בעצם להציל את הסטודנט. יש פה עוד שאלה לגבי אותה תוכנה, האם יש אפשר לחזות נשירה של סטודנטים במוק? במוק ספציפי התשובה היא כן. כאילו ברגע שיהיה לנו מספיק דאטה על ה... על על המידע על הקורס הספציפי, התשובה היא כן, אנחנו נוכל לזהות נשירת סטודנטים במוק. כרגע זה עובד רוחבי על כל המערכת, על כל ההתנהגות שלו במודל ובעוד מערכות כאילו שיש למוסד, וכל מידע שאנחנו יכולים להכניס לאלגוריתם הרי זה משובח. אבל כן, גם זיהוי נשירה של סטודנטים במוק המערכת תדע לזהות ולהתריע מבעוד מועד. כמובן לא ביום הראשון, היה לי פשוט איזה מוסד ששאל אותי האם בשבוע הראשון תוכל להביא לנו כבר את המידע מי הולך לפרוש, אנחנו צריכים שזה קצת יעבוד. אוקיי, מה שאת רוצה לדייק את השאלה? כן, פשוט התעניינתי בחלק השני על העוזר האישי. אז הבנתי שאפשר להעלות חומרים ספציפיים בשביל לעזור בהתמצאות הלוגיסטית של הסטודנט. האם זה גם עובד בתוך, נגיד אם יש לי תכנים של קורס במודל ואני מזינה שם תאריכים להגשה, איפה להגיש, התמצאות לוגיסטית בתוך קורס ספציפית, זה גם משהו ש... בתוך קורס ספציפי, בתוך מודל, התשובה היא כן ולא. כרגע זה תומך בניטור של, של אתרים פתוחים, אוקיי? בעצם האתר של המכללה, לשם זה חיוונו את זה. אבל אין בעיה לייצר תוסף כזה שידע להחזיר תשובה פר קורס ספציפי שירוץ על הדאטאבייס של מודל. אין פה איזשהו חסם טכנולוגי, אם הדבר הזה באמת מעניין את המוסד והוא רוצה, זה לא משהו שיהיה לנו בעיה לפתח ולייצר. אוקיי, תודה רבה. בקשר להעלאת מסמכים שיראית, האם אפשר גם להזין כתובת קישור למסמך כלשהו? כתובת קישור לאתר או למסמך שנמצא באתר מסוים, כן, כל דבר שמאפשר קרולינג ומאפשר לצ'אט GPT בעצם לחקור את האתר הזה. עוד שאלות? מערכת מאוד חשובה, שרשת בהחלט. אתן מאוד חשובה, ואנחנו מאוד מאוד נשמח להמשיך להכניס את זה. נשירת סטודנטים זה כאב, ומעבר להכל יש פה גם עניין של ציונות, של ניהול משאבים של מדינה, זה קריטי לדעת איפה לדפוק את המסמר ואיזה סטודנט להציל אותו. אז וגם
חלק מתהליך שלם של פרסונל לרנינג, בעצם כל יכול להוביל ללמידה אישית. נכון. גם ש... תבינו, ה-AI שכולנו היום מתלהבים ממנו, זה בסך הכל המודל שפה טבעי. אבל טכנולוגיות ה-AI היו כאן קיימות כבר כמעט עשור, הם איתנו בכל מיני קונסטלציות. וזה באמת באמת דיפ, פיתוח של AI אמיתי מהברזלים. תודה רבה. אלי, אתה רוצה... טוב, תודה לכל, לחמשת הדוברים, חמשת החברות, כל אחת מהן הציגה פרספקטיבה קצת אחרת, נקודת פיתוח אחרת בממשק למודל, מעניין גם מכם, נרצה לשמוע גם מכם לאיזה כיוונים אתם רוצים שאנחנו כמיטל נקדם את השיתופי פעולה עם החברות האלה, כמובן שחלק כמו שאמרתי ממילא נמצאים בפעילות שלנו, אחרים אנחנו נחשוב ביחד באיזה צורה לשלב אותם, וגם זה נותן פה פתרונות ומעשיים לנושאים מאוד מאוד רלוונטיים. אני רוצה לנצל את כמה דקות הבאות, או את ה-20-25 דקות הנוספות, לחשוב איתכם על, אחד, לסכם את מה שראינו פה ומה אתם חושבים, אם יש איזשהו משהו רלוונטי שהייתם רוצים שאנחנו ניקח מפה ונקדם, אז זה נושא אחד. בנושא שני, הייתי רוצה שנחשוב ביחד על פיתוחים משותפים שבמודל. אני כמובן אפתח את הנושא הזה בחלק השני, אבל בואו נתחיל עם מה שראינו פה. האם זה נראה לכם, מה נראה לכם ואיך אתם חושבים שהדברים האלה יכולים להשתלב בפעילות שלכם? ואם יש נושאים שהייתם רוצים שנמשיך ונפתח ברמה הבינמוסדית? אז בואו, מי שרוצה ככה להרים יד ולתת איזשהו כיוון, אנחנו נשמח, ותכף נדבר על הפיתוחים המשותפים, שזה נושא בפני עצמו. אני יכול להתייחס רגע בקצרה. כן. למעשה בחלק הראשון, דיברו על תוספים, תוספי AI שונים. היות ומערכת המודל היא באמת מערכת די מרכזית בשימוש היום, במכללות לפחות, אז תוספי AI מסוג כזה או אחר שהציגו, שאפשר יהיה לשלב במודל שאנחנו משתמשים, להבנתי יכולה להיות לזה תרומה, משמעותית. כמובן צריך לבדוק כל תוסף לגופו של עניין, אבל כיוון כזה של להרחיב את השימוש בתוספי AI במודל. אוקיי, ובאמת התוספים האלה, אני מבין שכל תוסף פה הוא באמת סגנון אחר ופתרון אחר, אז אנחנו ננסה לבנות איזשהו רשימה של התוספים האלה, לפחות להציג את זה, ומה שכן היינו רוצים אולי כן לחשוב איתכם או לעשות איתכם, זה איזה שהם פיילוטים, חברות שכבר מוכנות וערוכות לבחון את זה, וכמובן, עם מוסדות שמוכנים לאמץ את זה, ואז באמת לנסות תוך כדי התהליך הזה להבין את ההיתכנות, להבין את היכולות, להבין את התרומה של זה ללמידה, אז זה כן דבר שכדאי לעשות בצורה שיתופית בין מוסדית, ובאמת להפיק את הלקחים עבור כולם. אז ככה, מי שירצה ומוסד מול חברה שירצו לקדם את זה ולבחון את זה אצלם, אנחנו נשמח לתווך בעניין הזה, ובאמת לחשוף את זה גם לאחרים, ככה שלא כולם יעשו אותו דבר ויתמודדו עם אותם אתגרים. עוד נושאים לגבי מה שראינו פה, שנראה לכם שנכון לקדם בצורה שיתופית, בין מוסדית? אני הייתי מתייחסת למחולל דוחות מערכתיים, כי זה די חשוב לייצא ולשלוח את זה לגורמים רלוונטיים, לגבי סיום מטלות של קורס, עם ציונים או חוסר ציונים, לגבי משובי קורס מערכתי, לא ברמת הקורס, אלא ברמת המערכת, גם כן
שזה די חשוב בעיניי. כן. לפחות יש לי איזו דרישה במוסד. כל נושא של מחולל דוחות, בשיחה מקדימה עם דבליין, עם סלאבה, אנחנו גם חשבנו במיטל, וגם כמובן שסלאבה שפיתחו את זה, דבליין שפיתחו את זה, עכשיו זה נורא נורא חשוב לתהליכי הלמידה, בטח בפורמט שהם מציעים, שהוא הרבה יותר אינטואיטיבי, הרבה יותר קל, כי כל נושא דוחות, אנחנו מנסים לפתח אותו ברמה הבין-מוסדית לא מעט זמן, ואז צריך רמה מסוימת של מקצועיות ולהתאים את הדוח, וכל מוסד יש לו קצת את המרכיבים המותאמים אליו, וכאן סלמה מציע משהו שהוא די חדשני ומהפכה, ששווה מאוד לבחון את זה, ואנחנו כמובן נעשה את זה גם בהמשך להמלצה שלך, אבל גם בראייה שלנו, הוא כלי הרבה יותר אינטואיטיבי וקל ליצור את הדוחות האלו. מה שהיה מאוד מאתגר קודם ודורס איזשהם שאילתות מאוד מאוד מובנות, היום הוא לפחות במה שהוצג פה ומה שבשיחות מקדימות, נותן פה מענה מאוד מאוד זמין. אז אנחנו בהחלט נרצה לבחון את זה, ואנחנו גם כמובן נרצה לשלח את זה למוסד שניים, כדי שגם הם יבחנו את זה ויעזרו לנו בהפקת הלקחים. אני מזכיר עוד דבר אחד שבעבר הזכרנו אותו, ושככה יהיה לכם בחשיבה, יש לנו שרת שהוא שרת פרודקשן במיטל, שרת של מודל, ואנחנו מפעם לפעם משתמשים בו גם לטסטים וגם להתקנות וגרסאות וכולי, אז אפשר גם שם לעשות איזשהו סנדבוקס שיתופי כזה ולחשוב ביחד איך אנחנו בוחנים חלק מהכלים. כמובן שיש פה הבדלי גרסאות, אנחנו נשתדל להיות הכי מעודכנים בהתאם למדיניות, כמובן לא כל גרסה מתקינים, יש פה גרסאות כפולות, גרסאות איזוגיות וכו', אבל זה דבר שנוכל לפתח אותו ביחד, ואנחנו, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, אנחנו מגייסים כרגע עובד או יועץ נוסף שיסייע לנו בתוך כל ההטמעה והתהליכים סביב מודל, אז גם את זה אני חושב שכדאי ליישם ביחד ולהכניס, לבצע שם את הניסויים ואת הסנדבוקס הזמין עבורכם, אז נושא דוחות הוא אחד מהם, אבל אפשר כמובן נושאים נוספים. כן, אני רואה בצ'אט, אנחנו נעבור על הצ'אט, מי שככה ירצה כמובן להשתתף בפיתוחים וכולי, אז אנחנו נרשום את זה בפנינו ונציע את זה. עוד נושאים בהקשר למה שראינו היום, שאתם חושבים שנכון לקדם ביחד? שמציקים לכם, מטרידים את מערכות המודל במוסד וכדאי לתת להם איזושהי תשומת לב? אוקיי, אז אני רציתי להעלות עוד נושא אחד, שני נושאים בעצם שאני רוצה לחשוב איתכם ביחד. אחד זה הנושא של הדרכות ימי עיון, סדנאות בהקשר של מודל, שנראה לכם ש כדאי היה לתת להם תשומת לב בתקופה הקרובה. אם יש משהו אז אתם גם מוזמנים ככה לעלות עכשיו למי שעולה לו ברגע, אנחנו עושים סדרה וכל לאורך כל השנה, אבל אם יש דברים יותר ספציפיים ויותר ממוקדים שחשוב לכם שנעביר ונרכז מאמץ סביבם, אז אתם מוזמנים גם להגיד את זה עכשיו, ואם לא אז גם לפנות אלינו בהמשך. אז ככה מי שרוצה לפתוח מיקרופון ולהגיד משהו שנראה לו שכרגע קריטי שבתור קהילה ננסה לקדם ביחד, אז בבקשה. אז אני רואה שלא. הדבר הנוסף שאני רוצה לפתוח איתכם לדיון, אנחנו בזמנו עשינו מהלך מול, כל פעם מול חברה אחרת של פיתוח משותף במודל. מודל היא מערכת שמותקנת כמעט בכל המוסדות, חלק מהמכללות כמובן, חלק קטן של המכללות לא נמצא סביב המערכת הזו, ולאורך השנים ביצענו פיתוחים משותפים. זה נושא מאתגר, כי תמיד המכנה המשותף הוא מורכב למצוא אותו, אבל אנחנו רוצים לתת לזה ניסיון נוסף, ואנחנו חושבים שהיום אחרי כל השניים שלושה ניסיונות שהיו לנו, חלקם מוצלחים יותר, חלקם פחות,
היום אפשר לנסות ולהגדיר את זה שוב. ובנינו איזשהו מודל שלנו נראה נכון לעשות אותו בעיקר שהאפיון יהיה בעזרת הפורום הרחב יותר, או לפחות הצרכים. האפיון הספציפי יעשה בעזרת צוות מצומצם, ואולי מוסד אחד יוביל את המהלך של הפיתוח עם אחת החברות שנמצאות לנו בסל. אז זה מודל שאנחנו מנסים לגבש אותו עכשיו. הוא יחסוך המון תאומים, וברגע שמוסד אחד מוביל או שניים מובילים את תהליך הפיתוח, בשיתוף פעולה כמובן עם הצוותים שלנו ועם החברה שמפתחת, אז זה מכניס את ה... זה מאפשר הרבה יותר כלילות ופשטות של כל תהליך הפיתוח הזה. אנחנו בחשיבה הפנימית שלנו חשבנו שזה המודל הנכון. עכשיו אני מנסה לחשוב איתכם, איזה נושאים ואיזה תחומים אתם חושבים שאפשר, שנכון יהיה לפתח ברמה במודל, ברמה הבין-מוסדית, אפילו גם אם לא כל המוסדות יהיו שותפים לצרכים האלה, אבל בואו ננסה להגדיר איזה צרכים לכם כרגע בוערים, ואולי הייתם, אם היה לכם את הפיתוחים האלה, את הפיתוחים של המודולים הנוספים האלה, את הפלאגין האלו, הייתם, זה היה מקל עליכם בתהליך הלמידה. אם יש לכם איזה רעיונות, נושאים שאתם מפתחים במוסד כרגע או נערכים לפיתוח, אז גם היינו שמחים לשמוע עליהם. וזה ככה פתוח לדיון, אז ככה כל מי שתפתחו מיקרופון ותגידו דבר או שניים בנושא. מי משתמש בפיתוחים הקודמים של... אלי? כן. היי. אולי זה כדאי שנוכל לרכז איזשהו קבוצה של PHP שיכול לעשות פיתוח של דברים ספציפיים שכל מוסד צריך, אבל לכל מוסד אין תמיד את האפשרות להקים אנשים שיודעים לעשות את הפיתוח. אולי נוכל פשוט לעשות משהו ביחד, איזשהו שילוב. אבל זה רעיון, אני רושם אותו, שבעצם הצוות שמלווה את דרישות הפיתוח במוסד ולנסות ליצור פה איזה קבוצה. אבל מי מגדיר את הצרכים של הפיתוח? מי אומר... אז זה מה שאני אמרתי, אם יש איזשהו מוסד שיש איזשהו צורך, הם יכולים להביא את זה לקבוצה ולהציע את זה, כי יכול להיות שיש אחרים שגם יהיו מעוניינים בעניין הזה, אבל זה לאו דווקא משהו... הצורך מגיע ברמה הרחבה יותר, מגיע מהאנשים, מהצוותים במוסד, אבל מי שבעצם חושב על התהליך ואיך לפתח את זה, כמובן גם יכול להיות בעזרת מפתחים חיצוניים, שיהיו הצוות הפיתוח הזה, שיכול לעזור על לאפיין את זה בצורה הרבה יותר יעילה. אוקיי. יש עוד רעיונות של צרכים ונושאים נוספים שאתם חושבים שנכון לפתח ביחד, צרכים שעולים אצלכם במוסדות? אני יכול להזכיר לכם שבזמנו היה צורך של מטלה לפתח את היכולת של בדיקה של מטלה, מה שלא היה מפותח מספיק במודל, ובעצם לאפשר למספר מנחים, מרצים, עוזרי הוראה בעצם לבדוק מטלה משותפת. אז זה היה צורך שפיתחנו בזמנו ביחד. היו צרכים נוספים, כאילו יש לנו רשימה שגיבשנו בצוות מצומצם, אני לא אשתף אותה כרגע, אולי נעשה את זה אופליין, אבל אם עולים לכם דרישות וצרכים, הערכה, מבחנים שזה עולם שלם ואנחנו גם צריכים לתת לו תשומת לב באיזשהו שלב, אינטראקציות לימודיות, שליטה, היום נושא של קופיילוט ושילובים כאלה ואחרים של AI, כל הנושאים האלה, אם אתם חושבים שנכון יהיה לחשוב עליהם ביחד, אז אנחנו נשמח לשמוע את זה, כן? אם, טוב, אני אתן ככה את הדקה, אז מי שרוצה פשוט להרים, לפתוח מיקרופון ולהגיד, אם לא, אז אנחנו נעשה את זה אופליין ונעביר את זה איזושהי רשימה, נבקש מכם התייחסות בעזרת איזה טופס, ואז נעלה את זה לאיזושהי הצבעה או איזושהי בחירה של הצרכים.
אני יודע, הנושא של פיתוח המשותף במודל הוא נושא מורכב. אנחנו מלווים אותו המון שנים, תמיד זה עולה בכל פורום כזה או אחר של בואו נפתח ביחד כי זה מתבקש, אבל למצוא את המכנה המשותף זה אתגר לא פשוט. אנחנו מנסים לפצח את זה. כמו שאמרתי, היה לנו כמה ניסיונות קודמים. הניסיונות הקודמים עבדו בחצי חצי, ושיפרנו את המודל, אז אנחנו עכשיו מאמינים שיש מודל יותר נכון, רק צריך לנסות ולמצוא את הצרכים המשותפים האלה. אז ככה, אם מישהו לא עולה לו כרגע, אז אנחנו נעשה את זה אופליין. אז בואו אנחנו נסכם את הדברים, נוציא אליכם מייל, נבקש רעיונות לפיתוחים משותפים סביב מודל, תנסו ככה בצורה הפרועה שלכם לראות איך משפרים את ההוראה, משפרים למידה, ובסופו של דבר ננסה ליצור פה איזושהי קבוצה שתוכל גם לפתח את זה ביחד. האיגום משאבים הזה הוא נדרש, הוא עולה כל הזמן, כי היום כל מוסד מפתח את הדברים האלה לבד, ובסופו של דבר אפשר לפתח את זה ביחד, להעלות את זה ולחשוב איך מעלים את זה גם למודל העולמי, ובסופו של דבר גם זה יהיה מוכר בגרסאות אחרות, והתמיכה לא הופכת להיות של המוסד, היא הופכת להיות. הרציונל של שיתוף פעולה סביב הנושא של פיתוח הוא רציונל מתבקש, אבל אנחנו צריכים לחשוב על זה ביחד. יש פה קצת שאלות בצ'אט או התייחסויות, אז אנחנו נעבור על זה, ובסופו של דבר אם יהיה נושאים נוספים אני מנסה לראות אם יש משהו שרלוונטי כרגע לנושא הזה. אם יהיו נושאים נוספים, אנחנו כמובן נקיים מפגשים נוספים. וזהו, אז אני חושב שזה מסכם את היום. אם אין הערות נוספות, אז תודה רבה למארגנים, תודה רבה לענת, עדי ואפרת, כמו שאמרנו, תודה לחברות שהציגו כאן ונתנו חידושים ורעיונות. Devline, OpenApp, OpenApp, Slice, StudyWise וטיפלי, ואנחנו כמובן נעדכן גם במייל גם לגבי הימי עיון הבאים והמפגשים הבאים שלנו. אז תודה רבה לכולם.